אוקיי. אני חושב שעצרנו בהדמיה, שיעור שעבר, נכון? הגענו עד ההדמיה. עשינו שלושה מצבים עם עדשה, בדקנו מה קורה כשהמסך לפני, כשהמסך צמוד לעדשה, כשהמסך רחוק מעל, כשהשקופית כניסה צמודה לעדשה, כשהשקופית כניסה רחוקה מעד... אוקיי, אני אתן קצת יותר. בתחילת הקורס למדנו את כל ה... את עיקרון הויגנס, את העיקרון הזה שכל נקודה בעצם משמשת כמקור נקודתי, וככה אני יכול להתייחס לזה. נשתיק את הטלפון. ואז מתוך זה הגענו למשוואה אינטגרבילית שמתארת את התקדמות האור, איך אני מחשב מה קורה לאור רחוק מאיזשהו מקור, ומתוך זה עם קצת הנחה שכאן אנחנו קרובים לציר האופטי, ושאנחנו רחוקים מספר גדול של אורכי גל מהמקום שאותו אנחנו, מהאינפוט, ואנחנו מנסים לחשב את האוטפוט, אז מתוך שתי ההנחות האלה הגענו להתקדמות פרנל. והאמת, פראונופר, גם עשינו פראונופר, כן, גם עשינו פראונופר. אז זה התקדמות פרנל, ולמדנו את התקדמות פרנל, שזה אחד הדברים החשובים של הקורס. הדבר השני שלמדנו, זה כמובן את האקביוולנטיות בין תדירויות מרחביות שונות, לבין plane waves שונים. זוכרים את זה? זה הדבר השני החשוב מהקורס שאני רוצה שתיקחו איתכם. אז שני הדברים זה בעצם איך לעבוד עם התקדמות פרנל, והדבר השני זה האקביוולנטיות, שכאשר אתם עושים טרנספורם פוריה לאיזשהו מישור, אז התדירויות המרחביות השונות הן בעצם אקביוולנטיות ל-plane waves שונים שזזים במרחב. ואז לקחנו את התקדמות פרנל ועשינו שלוש דוגמאות להתקדמות פרנל, וחישבנו מה קורה עם עדשה, והראינו שהעדשה עושה טרנספורם פוריה, והראינו שלושה מצבים שונים, פעם אחת שמנו את הטרנספרנסי צמוד לעדשה, פעם אחת שמנו את הרחוק מהעדשה, וראינו שאם אנחנו נמצאים בדיוק במרחק F, אז כל הפאזות נעלמות ויש לנו טרנספורם פוריה מדויק, ופעם אחת שמנו את זה מעבר לעדשה, ואז קיבלנו סקיילינג של הטרנספורם פוריה. זהו, זה איפה שעצרנו שיעור שעבר. לדעתי. ובשיעור הזה אנחנו נלמד על הדמיה. או שעשינו גם הדמיה? עשינו הדמיה? לא עשינו הדמיה, נכון? לא, לא עשינו את זה. אוקיי. ואני מקווה שבשיעור הזה נספיק גם לעשות ATF ו-OTF וכל זה, וככה בעצם נשלים את הגאפ ביני לבין התרגול. אז זה מה שמתוכנן בשיעור הזה, לעשות הדמיה, לנתח מערכות הדמיה שונות. בשיעור שאחרי זה אנחנו כבר מתחילים להיכנס לכל מיני התקני אופטיקה, התקנים שמשתמשים בהם באופטיקה. ההתקן הראשון שאנחנו ניגע בו זה אקוסטיק אופטיקל מודולייטור, ואחר כך נעבוד עם, נלמד על הולוגרמות, נלמד על סוגי הולוגרמות שונים,
איך עושים הולוגרמה, למה משמשת הולוגרמה, כל הדברים האלה. שיעור שאחר כך נלמד על LCD, מסכי LCD, איך הם עובדים. דרך מסכי LCD נלמד על שיטות שונות לעבוד עם, כל, עם הכיתוב של האור, שזה משהו שלא ניגע בו עד שם, בעצם עד עכשיו, עד הנקודה הזאת, כל הקורס הוא סקלרי, ושם הקורס יתחיל להיות ויקטורי בעצם. אז יהיה לנו את הסיפור הזה של, של כיתוב. ואחרי הכיתוב, יהיה לנו קצת עיבוד אופטי, כל מיני שיטות להשתמש בהתקנים אופטיים כדי לבצע עיבוד מידע. זהו, ואז אחרי זה אנחנו מגיעים לאופטיקה טרנספורמטיבית. שזה בעצם השימוש בתורת היחסות הכללית כדי... כדי לנתח מערכות מורכבות של, של אופטיקה שהיום אפשר לעשות, שפעם אי אפשר היה. אז זהו, זה פחות או יותר בגדול מה שאנחנו הולכים ללמוד, מה שלמדנו עד עכשיו ומה שנלמד בהמשך. טוב, אז... אז בואו נדבר על הדמיה. אימג'ינג. אז אם מניחים אובייקט לפני עדשה ומאירים אותו, בתנאים מסוימים יהיה לנו במשטח נוסף התפלגות עוצמות שדומה מאוד בקירוב לעצם שהערתי. ולהתפלגות העוצמות הזאת קוראים דמות. אם... והדמות הזאת יש לה שתי אפשרויות, או שהיא ממשית או שהיא מדומה. היא ממשית, אם יש ממש התפלגות כזאת במרחב, כלומר, אם אני יכול למצוא מישור מסוים שבו התפלגות העוצמות היא דומה להתפלגות העוצמות של העצם. יכולה להיות דמות מדומה. דמות מדומה, במשטח נוסף תהיה התפלגות עוצמות שדומה לעצם. דומה בקירוב לעצם. כלומר, התחלתי מאיזשהו עצם, איזושהי טרנספרנסי, ש... נגיד, נקרא לזה UO, אוקיי? ופה יש לי התפלגות עוצמות כלשהו, אוקיי? ואז אני שם עדשה, אז יש לי פה מישור אחר, שנקרא לו UI, כמו ש-U ו-V, והתפלגות העוצמות ב-UI, UI הוא מישור הדמות, עם התפלגות העוצמות במישור UI, דומה בקירוב להתפלגות העוצמות במישור הכניסה, שזה UO. זה יהיה, המישור הזה נקרא לו X. וזה, נגיד, מרחק Z1, וזה מרחק Z2. עכשיו, מה שציירתי פה זה דמות ממשית, זאת אומרת, באמת קיים מישור כזה, במקרה הזה המישור הזה נמצא פה, באמת קיים מישור כזה שהתפלגות העוצמות מזכירה או דומה להתפלגות העוצמות בעצם, אבל באותה מידה זה יכולה להיות דמות מדומה. זאת אומרת, האור מתנהג כאילו הוא מגיע מהתפלגות כזאת במרחב, למרות שאין את ההתפלגות הזאת במרחב. עכשיו, בואו נדבר, ונראה את זה בהמשך. בואו נדבר מתי UI הוא הדמות של UO. אוקיי. אז תמיד אני יכול להגדיר איזושהי transfer function. אז UI, כפונקציה של U ו-V, שווה לאיזושהי transfer function, UO, Xi ו-Eta. זה תמיד נכון, כי המערכת שלנו היא מערכת לינארית.
תמיד אני יכול להגדיר איזשהו טרנספר פונקשן. זה בעצם האימפולס ריספונס, זה בעצם השדה שנוצר ב-U ו-V כתוצאה ממקור נקודתי בקסאי ואתה. אז ה-H זה האימפולס ריספונס פונקשן. היא מגדירה את המערכת. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים דמות. אז מן הסתם, אנחנו רוצים שהאימפולס ריספונס פונקשן שלנו יהיה כמה שיותר קרוב לפונקציה דלטה. כי אנחנו רוצים שנקודה במישור UO תהפוך להיות משהו שקרוב כמה שיותר לנקודה במישור UV. ככה נקבל אימג'ינג. אם נקודה פה ב-UO לא הופכת לנקודה ב-UI, אלא הופכת, ממלאת את הכל, הופכת לאיזשהו קטם גדול מאוד, אז לא נקבל את הדמות שלנו. אוקיי? דמות נוצרת רק אם נקודה הופכת לנקודה. או בקירוב, כן? אף פעם לא יצא נקודה אמיתית, אף פעם לא תהפוך לנקודה אמיתית, כי יש לנו מגבלות של רזולוציה. אז אנחנו נקבל תמיד איזה קטם קטן, אבל כמה שהקטם יותר קטן, ככה נקבל בעצם דמות יותר איכותית. אז H צריכה להיות שווה כמה שיותר לאיזשהו K כפול פונקציה דלטה, עם איזושהי הגדלה M. אז אם אני מכניס נקודה בקסאי אתה, אני מקבל נקודה ב-UV שהיא מוסטת על ידי פקטור M. M נותן לי את ההגדלה, והפלוס מינוס נותן לי אם הדמות שמתקבלת היא ישרה או הפוכה. ואז אם זה המצב, אז ל-UI אני קורא משטח הדמות. אז נניח שהאובייקט שלנו, אין לנו בכלל מה להתחיל עם אובייקט מסובך, בואו נתחיל ישר עם אובייקט שהוא פונקציה דלטה, זאת אומרת, נתחיל עם נקודה, האובייקט שלנו הוא נקודה, בקסאי אתה. זה האובייקט שלנו. האובייקט שלנו הוא פונקציה דלטה בנקודה קסאי אתה. אם זה המצב, אז אני יכול לחשב בדיוק מה קורה. זה אומר שיוצא לי גל כדורי שפוגע בעדשה. אז אם אני בודק מה קורה ממש לפני העדשה, נקרא לזה UL, ואחרי העדשה נקרא UL tag, כמו קודם, אז UL XY שווה פשוט להתקדמות של גל כדורי בקירוב הפרקסיאלי, אני אקבל שזה שווה ל-1 חלקי I למדה Z. אחד, כי התקדמתי זה על אחד, אקספוננט I, K חלקי שני Z1, כפול X פחות Xi בריבוע, ועוד Y פחות Eta בריבוע. אוקיי, זה מה שקורה במישור שלפני העדשה. אנחנו גם יודעים מה העדשה עושה. העדשה בסך הכל מכפילה בפאזה ריבועית לפי ה-F שלה, נכון? העדשה, אני יכול לכתוב את זה, באיזה צבע אני אכתוב את זה? אני אכתוב את זה בכחול פה. כן, מקור נקודתי. דלטה זה אומר מקור נקודתי שיוצא משם. כי אם אני אראה שנקודה הופכת לנקודה, בלי קשר למיקום שלה, אז זהו, עשיתי הדמיה. אם נקודה הופכת לנקודה, זה אומר שלא משנה מה אני יוצר במישור הכניסה, הוא מורכב מאוסף של נקודות, וכל אחת מהנקודות יוצרת נקודה, אז אני מקבל דמות ביציאה. אז אנחנו יודעים מה UL עושה, אבל אני אכתוב את זה רק כי עבר קצת זמן מאז הפעם האחרונה. UL tag שווה ל-UL כפול P כפול. מרגיש לי כאילו הרבה זמן לא נפגשנו, נכון? זה בגלל יום העצמאות, או ש...
נפגשנו מאז יום העצמאות, לא זוכר כבר. אוקיי. אז זה מה שהדשה עושה. לא, לא. נפגשנו אחרי פסח, אבל לא אחרי יום עצמאות. אז אני יכול לדעת למה יועל טאג שווה. אז עכשיו אני יכול להציב את יועל פה, בכחול, ולכתוב את כל זה. אני לא רואה סיבה לעשות את זה, זה פשוט להעתיק את כל מה שכתבתי עוד פעם. אבל אני כן יכול לדעת לעשות עוד התקדמות פרנל עכשיו עד UI. אז אני אעשה עוד התקדמות פרנל עד UI, ובגלל שהתחלתי מפונקציה דלטה, אז מה שאני מקבל ב-UI זה בעצם ה-impulse response function. זה בעצם ה-H שלי. כלומר, מה שעכשיו אני אקבל ביציאה, יהיה בדיוק התגובה של המערכת לפונקציה דלטה. אז בואו נכתוב את זה כבר כ-H. U, V, Xi, Theta. כמובן אחרי שלקחנו את זה והצבנו את זה פה, ואז עשינו התקדמות פרנל, נקדם את Z2, נקבל, זה שווה ל-1 חלקי I למדה Z2, אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, U, L, tag, שנייה אחת, x, y, אקספוננט, הנה אני אעשה לכם את הכל לאט ובזהירות, שני, זה שתיים, x בריבוע, ועד v פחות y בריבוע, dx וy. אוקיי, נציב הכל ביחד, אז לצערי אין לי מקום פה, אני עובר לדף הבא, אז אני עובר דף, בסדר? תעשי לי ככה, ניצן. תודה. אוקיי. אז, H, אני מציב עכשיו הכל ביחד, נקבל את הדבר המורכב הבא. 1 חלקי למדה, Z1, למדה בריבוע, Z1, Z2, כפול אקספוננט I, K. אוקיי, שני Z2 כפול U בריבוע ועוד V בריבוע. אקספוננט I, K חלקי שני Z1. Xi בריבוע ועוד Eta בריבוע. כפול, אינטגרל, מינוס אינסוף עד אינסוף. פונקציית הישון. כפול אקספוננט I. K חלקי 2, 1 חלקי Z1, ועוד 1 חלקי Z2, פחות 1 חלקי F, X בריבוע ועוד Y בריבוע, אקספוננט מינוס IK, Xi חלקי Z1, ועוד U חלקי Z2, כפול X, ועוד אתא חלקי Z1 ועוד V חלקי Z2 כפול Y, dx dy. יופי! פתרנו. קיבלנו את התוצאה שתגלה לנו מה יקרה לכל עצם בעקבות הדשה. יכול להסביר את החישוב של H עוד מלפני, כאילו איך, כאילו כתבת על UL tag ואז עברת ל-H. קפצנו
התקדמתי, עשיתי התקדמות פרנל ל-UI, מה שנקרא. עשיתי התקדמות פרנל הלאה, שתתקדם הלאה. ואז זה בעצם ה-U, זה בעצם ה-UI כשהאינפוט הוא דלטה פונקשן. אבל אמרנו שכשהאינפוט הוא דלטה פונקשן, זה בעצם האימפולס ריספונס, זה בעצם התגובה של המערכת לפונקציה דלטה. אז קראנו לזה H. אוקיי? כאילו חישבת מה יהיה ביציאה מכניסה של הלם, וזה H. בדיוק. אוקיי. ועוד שאלה? כן. התנאי, עשית בהתחלה תנאי על H, זה תנאי להדמיה כאילו? אפשר לכל... עוד לא, אנחנו עכשיו נגיע לזה. כן, בינתיים הלכנו על הדשה אחת. טוב, אז אני שמח שפתרנו, אבל קודם כל מדובר במשהו די מורכב, שלא עוזר לנו בחיים. דבר שני, זה לא נראה כמו פונקציה דלטה, שזה מה שרצינו. בשביל לקבל הדמיה אמרנו שהפונקציית הלם צריכה לראות כמו פונקציה דלטה. להזכיר לכם, אנחנו רוצים משהו שיראה דומה לדבר הזה. אנחנו לא שם. אז בואו נסתכל על מה קיבלנו בעצם. בואו נחלק את זה לחלקים, אוקיי? לזה נקרא א', וזה נקרא ב', וזה נקרא ג', אוקיי. טוב, אז יש לנו א', נתחיל ממנו כי הוא הכי קל. יש לנו את החלק הזה של א'. אז זה פשוט חוק העדשות. בואו נבחר שאחד חלקי Z1 ועוד אחד חלקי Z2 פחות אחד חלקי F שווה 0. אוקיי? פשוט נבחר את זה. אנחנו יכולים לבחור איפה אנחנו שמים את המישור הכניסה והמישור היציאה יחסית להדשה. אז נבחר ככה שאחד חלקי Z1 ועוד אחד חלקי Z2 שווה אחד חלקי F. או כמו שאתם מכירים את זה, אחד חלקי U ועוד אחד חלקי V שווה אחד חלקי F. מכירים את זה? שמעתם את זה פעם? אבל אני לא אכתוב עכשיו U ו-V כי זה יבלבל אתכם. אבל זה... אוקיי, אז אחד חלקי... אז זה קודם כל, אנחנו בוחרים את, את המיקום של המישורים שלנו שיאפסו את העיוור הזה. ואז העיוור הזה מתאפס ונעלם לנו. יופי. נפטרנו מהעיוור הזה. אוקיי. מה לגבי עיוור ב'? אז עיוור ב' זה פאזה ריבועית, במישור UV, שזה מישור היציאה שלי בעצם. זאת אומרת, אם נחזור להסתכל פה על זה, זה אומר שפה, בכל נקודה פה, סליחה, בכל נקודה פה יש עוד פאזה ריבועית, עוד פאזה שנוספת לנו. הפאזה הריבועית הזאת שנוספת פה, היא לא באמת, אוקיי. בדרך כלל היא לא מעניינת אותנו, כי כל מה שמעניין אותנו זה העוצמה. אם מה שמעניין אותנו זה העוצמה, אז הפאזה הזאת, אז גם אם אני שם פה איזשהו דיטקטור, והדיטקטור הזה הוא מצלמה למשל, אני שם פה מצלמה כדי לקלוט, או נייר צילום, או כל דבר אחר, אז הוא לא ירגיש את הפאזה הריבועית הזאת. אז נכון, בכל פיקסל תהיה עוד פאזה ריבועית, אבל לא יהיה שום דבר שיגרום לו להרגיש את הפאזה הריבועית הזאת. עוד אפשרות בשביל להיפטר מהפאזה הריבועית הזאת, זה אם אני דואג שמישור היציאה יהיה ספירה בעצם. זאת אומרת שהמערכת שלי צריכה להיראות ככה. אם זה מישור הכניסה, פה העדשה, אז מישור היציאה הוא בעצם עיגול שהרדיוס שלו הוא, מה הרדיוס שלו? הוא Z2. כן, אם אני אעשה את זה, אז הפאזה הריבועית הזאת תיעלם. אז אני בודק בעצם את ה... אם הייתי לוקח מצלמה שנראית שהחיישן שלה הוא לא מישורי אלא הוא כדורי, אז הפאזה הזאת הייתה נעלמת. אבל האמת היא שלא צריך את זה, כי בגלל שאנחנו כמעט תמיד, אנחנו עובדים עם מצלמות או ניירות צילום, או שאנחנו מסתכלים על זה, אנחנו לא רגישים לפאזה הזאת. הפאזה הזאת לא מעניינת אותנו והיא יכולה לצאת.
אז הפאזה הזאת נעלמה. וצריך לזכור אותה, כי לפעמים אתם לא עובדים עם דיטקטור. לפעמים יש לכם שם איזשהו אלמנט לא לינארי, או יש לכם שם איזשהו אינטרפירנס שאתם עושים במישור הדמות, כי אתם רוצים למדוד משהו, אתם רוצים למדוד למשל את הפאזה של דווקא מעניין אתכם לדעת מה הפאזה של הדמות, ולא האינטנסיטי של הדמות, ואז אתם שמים עוד אור שיעשה שם התאבכות, ואתם עושים מדידות, כלומר, יכולות להיות הרבה סיבות שאתם תתקלו במהלך החיים שלכם, במצבים שבהם הפאזה כן מעניינת אתכם. ואתם פשוט צריכים לזכור שיש עוד פאזה ריבועית שנוספת לכם, ואתם צריכים אחר כך להפחית אותה, או לעשות את זה במצב כדורי. למה אתם לא רגישים לפאזה באיזה מקרה? בדרך כלל אתם לא רגישים לפאזה, פשוט בגלל שאנחנו לא מודדים פאזה. מצלמה לא מודדת פאזה, מצלמה מודדת רק עוצמה. היא עושה ערך מוחלט של השדה בריבוע. המצלמה עושה ערך מוחלט של E בריבוע. לא מעניינת אותה הפאזה. אז אם אני עושה ערך מוחלט של כל מה שכתבתי פה בריבוע, אז כל האקספוננט הזה גם ככה ייעלם. ועכשיו מגיע אלינו גימל. אז למה אני לא יכול להגיד אותו הדבר על גימל? למה בעצם את כל התירוצים שאמרתי לכם עכשיו אני לא יכול להגיד על גימל? קודם כל, לפחות חלק מהדברים אני כן יכול להגיד. למשל, את גימל אני יכול להעלים אם האובייקט יהיה על ספירה. זאת אומרת שמישור האובייקט במקום להיות ישר, הוא ייראה ככה. הוא ייראה כמו ספירה ברדיוס של Z1. אם אני עושה את זה, אז אני מעלים את זה. או עוד אפשרות, במקום שאני מאיר בפליין וייב, אני מאיר על ידי גל ספרי. זאת אומרת שפה העדשה ופה האובייקט שלי, אז את האובייקט אני מאיר במקום להאיר אותו בפליין וייב, ואז אני מקבל פאזה אחידה, אני שם פה עוד עדשה שמוסיפה עוד פאזה ריבועית, שהיא בדיוק מאפסת שה-F שלה הוא Z1, ואז הכל מתאפס, ואז זה מפצה על ג'. אבל בהנחה שאני לא עושה אף אחד מהדברים האלה, למה אני לא יכול בעצם לעשות את מה שאמרתי מה שאמרתי בב', זאת אומרת שהעדשה שלנו לא רגישה לפאזה? הסיבה היא שאני לא יכול לעשות את זה, כי יש פה התאבכויות. כי בב', השינוי של הפאזה היה כפונקציה של U ו-V. ובגלל שהוא כפונקציה של U ו-V, זה אומר שאם אני בפיקסל אחד אני מקבל פאזה אחת, ואם אני נמצא בפיקסל אחר אני מקבל פאזה אחרת. אבל אין לי פאזות שונות שנכנסות לאותו פיקסל. לעומת זאת בגימל, השינוי של הפאזה הוא כסאי ואתה. זאת אומרת שיש לי פאזה ריבועית כפונקציה של המקור. עכשיו, המקור שולח כמה קרניים לכל נקודה. והפאזות האלה מתאבכות אחת עם השנייה. ואז יש לי השפעה, אם פאזות מתאבכות אחת עם השנייה, אז זה משפיע לי על העוצמה. אלא אם יש לנו מערכת הדמיה. כי אם יש לנו מערכת הדמיה מושלמת, אז נקודה הופכת לנקודה. ואם נקודה הופכת לנקודה, אז רק נקודה אחת בקסאי ואתה נותנת אור, שבסוף מגיע לנקודה ספציפית ב-U ו-V. הרי זאת הדמיה. הדמיה אומרת שהאור מהראש שלי מגיע לפיקסלים מסוימים במצלמה, ובגלל זה אתם רואים את הראש שלי במצלמה. אם האור מהראש שלי היה ממלא את כל ה-CCD של המצלמה, לא הייתם רואים אותי. לא הייתם רואים דמות. אז ברגע שנקודה הופכת לנקודה, אז אני בסדר. עכשיו, מערכת הדמיה, שנייה, מערכת הדמיה, אני לא הבנתי מה כתבתם, מי זה היה? הראל. שקסאי יש לו, יש מיפוי בין קסאי אתה ל-U ו-V. עכשיו,
אז מה אני צריך לעשות? מערכת הדמיה היא לא באמת הופכת נקודה לנקודה. היא עדיין הופכת נקודה אמיתית לכתם קטן. כי כל מערכת יש לה מגבלות. אז מה שאנחנו צריכים זה שהשינוי של הפאזה על פני האזור, על פני הכתם הזה, יהיה קטן מרדיאן. ואז אני לא ארגיש את ההתהפכות ההורסת. אז מה שאנחנו צריכים בעצם, אנחנו עושים פה משהו שהוא self-consistent. אם מדובר על מערכת הדמיה, אז אני יכול, והמערכת הדמיה היא טובה, והשינויים של הפאזה הם לא גדולים, זאת אומרת שבעצם שלי אין שינויים גדולים של פאזה. זאת אומרת שהרזולוציה של מערכת ההדמיה שלי היא מספיק טובה בשביל העצם אותו אני רוצה למדוד, אז הפאזה הזאת נהנה. ברגע שיש לי שינויי פאזה גדולים מאוד בעצם, אוקיי? כלומר, יש לי דיטיילס מאוד קטנים, והדיטיילס המאוד קטנים האלה לא מסוגלים, מערכת ההדמיה שלי לא מסוגלת לראות אותם, להפריד אותם, אז הם ישפיעו לי, אז הפאזה הזאת תשפיע לי ותהרוס לי את הדמיות. אז בעצם אם אני אסכם את ג' אני צריך אני יכול לבצע טרנספורמציה או מיפוי מקסאי אתה ל-U ו-V בעזרת המערכת הדמיה ואז ה-E I K חלקי 2Z1 סי בריבוע ועוד אתה בריבוע, הופך פשוט לאקספוננט i, k חלקי 2z1, u בריבוע ועוד v בריבוע חלקי m בריבוע, ש-m זה ההגדלה. m זאת ההגדלה, מינוס z2 חלקי z1. ואם כל הדברים האלה מתקיימים, גם א', גם ב' וגם ג', אז אנחנו מקבלים בסוף את זה ש-H, U, V, Psi, Eta, שווה בערך ל-1 חלקי למדה בריבוע Z1, Z2, אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, P, X, Y, אקספוננט מינוס I, שני פי חלקי למדה Z, 2 u פחות m ksi x ועוד v פחות m eta y dx dy. וזה אם מתקיים חוק העדשות, שזה א', ואז אנחנו מקבלים שפונקציית האימפולס רספונס, פונקשן שלי, כלומר, מה מתקבל ממקור נקודתי במישור העצם, אני מקבל בעצם, כן, אני מקבל בעצם את טרנספורם פוריה של פונקציית האישון. ככל שהאישון שלי יותר גדול, הטרנספורם פוריה שלו נותן נקודה יותר קטנה. ואז ה-H שלי מתקרב יותר לפונקציה דלטה. וזה אומר שכל נקודה שאני מתחיל מנקודות, גם אם האובייקט שלי מורכב מנקודות אמיתיות, נקודות מתמטיות, שאין להם גודל, בדמות אני אקבל כתמים. וגודל הכתמים האלה הוא פרופורציונלי לאחד חלקי האישון. ככל שההדשה שלי יותר גדולה, הכתם שמתקבל יותר קטן. וככל שההדשה שלי יותר גדולה, זה אומר שהרזולוציה תהיה יותר גבוהה. וזאת הסיבה שבמצלמות DSLR יש לכם הדשה כזאת. וזאת הסיבה גם שעצם העובדה שיש לי פה את ההדשה הפצפונית הזאת, זה ממש לא משנה כמה מגה פיקסל תשימו בחיישן מאחורה. ברגע שההדשה היא כל כך קטנה, אז
יותר משלושה, ארבעה מגה פיקסל, אין לזה משמעות כבר כי העדשה לא מסוגלת. בסופו של דבר, מה שמגביל לי את הרזולוציה, זאת העדשה, ולא כמות הפיקסלים שאני שם מאחורה. ואתם יכולים לשים אינסוף פיקסלים, אבל זה לא משנה אם נקודה הופכת לכתם. כי אם נקודה הופכת לכתם, זה משפיע לכם על הרזולוציה של מערכת ההדמיה שלו. עכשיו, זה גם לא מפתיע, כי הגלים מתכנסים למינימום, וככל שאני מגיע מזוויות יותר גדולות, אז הנקודה שמתקבלת היא יותר קטנה. כשיש כמה מצלמות, זה לא משפר את הרזולוציה, זה משפר את מה שנקרא התגובה בעצם של ה... איך קוראים לזה? איזה שם? זה בעצם משפר את התגובה של המערכת, כי אם אני מצלם עכשיו למשל את הכיתה, שאני עכשיו נמצא באורות סגורים, הכיתה היא חשוכה, החלונות מאוד בהירים. ואז אם אני מצלם את זה עם זמן חשיפה מסוים, אני אקבל מצב שאו הכיתה יוצאת לי חשוכה לגמרי, או שהחלונות יוצאים ברוויה. עכשיו, העין שלנו יודעת לטפל בזה, כי בעין שלנו יש לנו לכל פיקסל בעצם, הוא מבצע שינוי של הרגישות. אז אנחנו, אם אני מסתכל על אזור מסוים, אוטומטית האזור בעין שלי שרואה את החלונות, הופך להיות פחות רגיש מהאזור שמסתכל על הכיתה. אבל במצלמות אין את זה. ואם עושים כמה מצלמות או כמה צילומים, אז אפשר לעשות, למשל, לעשות זמן חשיפה שונה. או אפשר לעשות עדשות, שעדשה אחת, משהו דומה יותר לעין, שעדשה אחת היא יותר מפוקסת למרכז, והיא מקבלת את, ברזולוציה גבוהה את מה שקורה במרכז, ובצדדים מקבלים רזולוציה יותר נמוכה. אז זה הסיפור של כמה עדשות. אבל בסופו של דבר אנחנו תמיד מוגבלים. העדשה צריכה להיות גדולה, יחסית ל-Z1 ו-Z2. אוקיי? אותי בעצם, בג' הסיבה שאמרת, הסברת שיש כאילו התאבכות מנקודות שונות בכניסה, לאותה נקודה ביציאה. אז מתמטית זה בעצם אומר שאם היינו מכניסים, בתהליך הזה שעשינו, מכניסים לא דלטה, אלא תמונה מורכבת כלשהי, זה פשוט לא היה יוצא החוצה מהאינטגרל, ואז כשלוקחים ערך מוחלט בריבוע זה לא מתבטל? עוד פעם, תשאל, אני הסתכלתי פשוט פה. אנחנו פה בפיתוח הזה שעשינו, הכנסת פונקציה דלטה. ואז הפאזה הזאת יצאה, אבל זה מבלבל, זה נראה כאילו כשנעלה ערך מוחלט בריבוע היא תתבטל. ואם היינו מכניסים כניסה מורכבת כלשהי ולא פונקציה דלטה, בעצם זה לא היה יוצא מהאינטגרל, נכון? יש לנו פה עוד אינטגרל. בעצם, אם אני... יש לנו פה עוד אינטגרל. ה-H עצמו, אחרי שעשיתי את H, אוקיי? כדי לעשות את החישוב של מה שקורה לתמונה אמיתית, אני צריך לחזור אחורה לפה. אוקיי? יש לנו פה עוד אינטגרל, האינטגרל הזה. זה האינטגרל של הדמות ביציאה. זה אינטגרל על H כפול הדמות בכניסה. אז אם ב-H יש לי פאזה כפונקציה של קסאי ואתה, אז הפאזה הזאת עכשיו תהיה בתוך האינטגרל. אם יש לי פאזה של U ו-V, לא מעניינת, הפאזה הזאת עדיין יוצאת מהאינטגרל של הקסאי ואתה, ולא משפיעה עליי. בסדר? כן, זה פחות או יותר מה שחשבתי. אוקיי. אז, שימו לב ש... שנייה, יש פה עוד שאלה. המוקד של ההדשה F קשור לגודל הפיזי שלה? לא. כמו שלמדנו שיעור שעבר, המוקד של ההדשה קשור למה הקרבצ'ר שלה, מה הפאזה שהיא נותנת, אוקיי? כמה היא שטוחה וכמה, או כמה היא כמורה. זה המוקד של ההדשה.
טוב, בכיתה ו' למדתם ש-U, I, כפונקציה של U ו-V, שווה ל-1 חלקי M, ערך מוחלט, U0, U חלקי M, V חלקי M. אוקיי, נכון? זה מה שלמדתם בכיתה ו'. בסדר? זה האופטיקה הגיאומטרית. ואצלנו, אם שולחים את למדה לאפס, אם למדה הולך לאפס, אז הדבר הזה הופך להיות פונקציה דלטה, אז מקבלים בדיוק את הדבר הזה. ואז ה-H, ברגע שלמדה הולך לאפס, אז פונקציית ה-impulse response function, H, באמת הולך, כאשר למדה הולך לאפס, הולך להיות 1 חלקי M, ואתם יכולים לראות את זה, פונקציה דלטה של Xi פחות U חלקי M, אתה פחות V חלקי M. שזה מתאים למה שלימדו אתכם, אז זה בסדר. אז מה זה אומר בעצם? איך דיפרקציה משפיעה? מה העובדה שהאופטיקה שלנו היא לא גיאומטרית, אלא אופטיקת גלים? מה בעצם ההשפעה שלה? זה שלמדה הוא לא אפס, זה שיש משמעות לאורך גל, זה שיש משמעות לעובדה שאין לי את הרזולוציה הכי טובה בעולם בגלל האורך גל. אנחנו בעצם רואים שהפונקציה הזאת, בואו נתעלם כרגע מהאישון. נגיד שהאישון הוא אינסופי. כל הקרניים שיוצאות מהדמות, מהעצם נכנסות לדמות. בסדר? אז אני מקבל רק את האקספוננט הזה. עכשיו, אם אני מסתכל על המשוואה הזאת, אז אתם רואים שזאת בעצם משוואת קונבולוציה. כי H תלוי רק ב-U פחות Xi ו-V פחות Eta. בואו נחזור לפה, נסתכל על זה, אתם תראו את זה. הרבה יותר נוח לעבוד לי, ללמד את כל זה, כשיש לי לוח אחד גדול ואני יכול לקפוץ בין שניהם, אבל לא נורא. אתם רואים שה-H שלי תלוי רק ב-U פחות Xi ו-V פחות Eta. אוקיי, אני יכול לקייל את הכל בחלקי M. אתם יודעים מה? בואו נכתוב את זה, יאללה. אני אעשה, למה לעשות חיים קלים כשאני יכול לעשות לעצמי חיים קשים? רגע, מוטי, אפשר שאלה לפני? כן. מאיפה מגיעה המשוואה ש-UI שווה ל-1 חלקי M U0? UI? כתבת את זה בצד ימין למטה. זה? זה אתם מכירים מאופטיקה גיאומטרית. זה האופטיקה הגיאומטרית. זה בעצם אומר לכם איך נראית ה... זה כיתה ו', למדתם את זה. אוקיי, כיתה י' לכל היותר. בסדר? כשלמדתם אופטיקה גיאומטרית, ככה הסתכלתם על זה. אוקיי? זה בעצם הדמות. דמות שווה לאובייקט חלקי M. אז במקרה שיש לי דמות מושלמת. כן, כן, זה פשוט דמות מושלמת. אוקיי, אז... אוקיי, סבבה, תודה. בואו נכתוב לנו את זה. אז אמרנו, בעצם קיבלנו... קיבלנו, בהנחה ש... קיבלנו ש-H, H כמוצא של U, V, Xi, Theta, שווה ל-1 חלקי למדה בריבוע זה 1, 2, אינטגרל, ואני מניח שה-P לא מעניין אותי, אקספוננט מינוס I, 2 פי חלקי למדה זה 2, כפול U פחות Xi גג, אני מכניס, אני מגדיר Xi גג ששווה ל-M Xi, אוקיי? X ועוד V פחות את הגג, כפול Y ו-X ו-Y. אוקיי, אז בעצם ה-H הזה, כשאני עושה אינטגרל שבשביל לקבל את UI, ש-UI כפונקציה של U ו-V, זה הרי שווה לאינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף. אז אנחנו מקבלים פה בעצם ש-H הוא U, הוא פונקציה של U פחות Xi ו-V פחות Eta. אוקיי?
כפול היו אפס. אני יכול להכניס גם, אני יכול לקחת את כל הדבר הזה, אוקיי, אני יכול לעשות משהו אפילו שיהיה לי יותר קל, אני יכול להגדיר גם, חוץ מזה שהגדרתי שקסאי גג שווה ל-M קסאי, ואת הגג שווה ל-M אתה, אני אגדיר X גג שווה ל-X חלקי למדה Z 2, Y גג שווה ל-Y חלקי למדה Z 2, ואז H גג שווה ל-1 חלקי M H, ואם אני אעשה את זה, אז אני, במקום לכתוב פה UO, אני יכול, אז אני צריך לכתוב פה 1 חלקי M, כי הכנסתי, אני אעשה פה HGAG, ואז יש לי פה UO של קסאי גג חלקי M, את הגג חלקי M, D קסאי גג, D את הגג, פוגג בכל מקום. אוקיי, אז סתם שיחקתי עם הפרמטרים, לא עשיתי שום דבר מתוחכם, אבל סידרתי את זה בצורה כזאת שקיבלתי משוואת קונבולוציה. לא סתם משוואת קונבולוציה, קיבלתי משוואת קונבולוציה בין פונקציית האימפולס ריספונס פונקשן שלי, בין H, כלומר UI כפונקציה של U ו-V, שווה בעצם לקונבולוציה בין ה-H גג הזה, כפונקציה של U ו-V. קונבולוציה היא מה? קונבולוציה היא הדבר הזה. מה זה הדבר הזה? זה בדיוק הדמות שאותה קיבלתם בכיתה י' בדמות גיאומטרית, פשוט באופטיקה גיאומטרית קיבלתם את הדמות הזאת, דמות מושלמת. UG נקרא לה, U גיאומטרית. אז מה שאנחנו רואים פה, שהדמות שלי ביציאה, UI, היא לא שווה לדמות הגיאומטרית, היא שווה לדמות הגיאומטרית קונבולוציה עם H. אם H היה פונקציה דלתא, אם H הוא פונקציה דלתא, אז UI שווה UG. ואז באמת הדמות ביציאה היא, היא דמות מושלמת. אבל אם H הוא לא דמות גיאומטרית, אז אנחנו מקבלים בעצם, אנחנו מקבלים בעצם איזשהו, מה זה בעצם קונבולוציה? קונבולוציה זה מכפלה בתדר, נכון? אז אם H הוא פונקציה דלתא, הטרנספורם פוריה שלו הוא כל התדירויות, ואז כל התדירויות נשארות. אבל ברגע ש-H, נגיד הוא גאוסיאן, אפילו צר מאוד, ולא פונקציה דלתא, אז כשאני עושה לזה טרנספורם פוריה, אני מקבל גם גאוסיאן. ואז כשאני מכפיל אותו ב-UG, כשאני עושה את הטרנספורם פוריה של H כפול הטרנספורם פוריה של UG, אני מאבד פה את התדירויות הגבוהות של UG. זאת אומרת שהתדירויות הגבוהות הולכות לאיבוד. התדירויות הגבוהות לא, לא נכנסות לי לאימג'. דמות גיאומטרית זה הדמות המושלמת. אוקיי? דמות גיאומטרית זה הדמות המושלמת, זה הדמות מאופטיקה גיאומטרית. פשוט אופטיקה שבה עושים 1 חלקי U ועוד 1 חלקי B שווה 1 חלקי F, ומקבלים דמות של 1 חלקי M, ולא מתייחסים לעובדה שיש עניין של רזולוציה. אנחנו רואים שהדמות שאנחנו מקבלים, ה-UI, שווה בעצם לקונבולוציה עם H. ואני רוצה שתחשבו על זה שנייה, שזה דווקא די הגיוני, ואנחנו ניגע בזה עוד שנייה בצורה קצת יותר עמוקה, אבל אני עושה פה קונבולוציה עם H. עם H שלי, יש בו למשל את האישון. אז ה-H שלי הופך להיות איזשהו גאוסיאן שמן. האימפולס ריספונס פונקשן שלי הוא שמנה. זאת אומרת שכל נקודה מושלמת בעצם הופכת לאיזה קטם בדמות. ולמה זה קורה? אפשר להסתכל על זה מהכיוון הזה.
אם זה מישור, אם זה מישור העצם שלי, וזאת ההדשה, וזה מישור הדמות שלי, ופה היו לי נקודות מושלמות שמורכבות מאין סוף תדירויות, התדירויות הגבוהות פשוט הולכות בזווית גדולה מדי ולא נכנסות להדשה. כי זה האקביוולנטיות. תדירות מרחבית גבוהה אקביוולנטית לפליין וייב שזז בזווית. ככל שהתדירות יותר גבוהה, הזווית יותר גדולה. אם האישון שלי מגביל אותי, אז התדירויות הגבוהות לא ייכנסו להדשה, ובגלל שהם לא ייכנסו להדשה, כשההדשה תבצע הדמיה של הדמות, היא מבצעת הדמיה של הדמות בלי התדירויות הגבוהות, ולכן היא מקבלת משהו שהרזולוציה היא יותר נמוכה. אם ההדשה שלי אינסופית, זה עדיין לא מספיק. עוד פעם, כל עצם אני יכול לעשות לו טרנספורם פוריה. אני עושה לזה טרנספורם פוריה, וזה מורכב מנקודות אמיתיות. העצם שלי יכול להיות כל דבר, הוא יכול להיות נקודות אמיתיות שאני נמצא שם, מה שאני רוצה. העצם שלי הוא לא מוגבל מבחינת רזולוציה. כשאני עושה לו טרנספורם פוריה, אני מקבל רכיבים שונים. ואמרנו שרכיבים שונים, בטרנספורם פוריה, רכיבים, תדירויות מרחביות שונות, אקוויוולנטיות לגל מתקדם בזוויות שונות. נכון? לפליין וייב בזוויות שונות. אם מדובר על תדירויות גבוהות, הרי שהזווית הזאת תהיה גדולה מדי, והם לא ייכנסו לתוך ההדשה. אם הם לא ייכנסו לתוך ההדשה, ההדשה שתבצע הדמיה, לא תקבל אותם. אז מן הסתם, ההדשה, מה שהיא רואה, היא רואה עצם בעל רזולוציה נמוכה מדי, וזה מה שהיא עושה לו, הדמיה. ובגלל זה, התוצאה הסופית היא שהנקודות המושלמות יהפכו לכתמים. אם אני אקח את ההדשה, ואני אגדיל אותה, עכשיו לאינסוף, נגיד אני אעשה הדשה אינסופית, הדשה ענקית, שכל כל הקרניים נכנסות. זה עדיין לא מספיק. כי כמו שראינו לפני שני שיעורים, כאשר הזווית הזאת, כאשר מדובר על על תדירויות גבוהות מדי, הזווית הזאת הופכת ל-90 מעלות, ומדובר על גלים שלא יכולים להתקדם, גלים שדוחים. וזה בגלל אורך הגל הסופי שלי. ברגע שאני רוצה למצוא, לראות, אני רוצה לראות כל מיני פרטים שהם יותר קטנים מאורך הגל, אז הדיפרקציה עצמה לא נותנת לי לראות את זה. אני לא יכול לראות דברים שאורך הגל שלהם יותר קטן, אני לא יכול לראות פרטים שיותר קטנים מאורך הגל. ואת זה רואים בגלל שהפונקציית הריספונס הכי קטנה שאני יכול להגיע אליה, היא תלויה פה באורך הגל. ובגלל שהיא תלויה באורך הגל, אני תמיד אקבל איזשהו גאוסיאן, או איזשהו קטם בגודל של אורך גל. זה הקטם הכי קטן שאני יכול לקבל, ועם הקטם הזה אני עושה קונבולוציה. אז אני לוקח את הדמות המושלמת, ואני עושה לה קונבולוציה עם קטם בגודל של אורך גל. וזה אם ההדשה שלי היא אינסופית. אם ההדשה שלי היא לא אינסופית, הרי שהרזולוציה שלי יורדת בגלל סיבות, בגלל האישון, ולא בגלל אורך הגל. אחת הסיבות שבמיקרוסקופ מנסים להתקרב כמה שיותר לעצם, זה בדיוק בשביל זה. ככל שאני קרוב יותר לעצם, בעצם, אז אני יכול, אני יכול לראות זוויות יותר חדות, זוויות יותר כהות, תלוי מה אתם, איך אתם מודדים, אבל יותר, תדירויות יותר גבוהות נכנסות לי לתוך ההדשה. וזה בהנחה שאני לא יכול להגדיל את ההדשה שלי יותר מדי, כי הדשה גדולה, יותר קשה לעשות הדשה גדולה איכותית מהדשה קטנה איכותית. אז תמיד מעדיפים לעשות הדשה קטנה איכותית ופשוט להתקרב לעצם. אם העצם שלי רחוק, אז כן, אני צריך טלסקופ, וזאת גם הסיבה שבטלסקופ, בשביל לקבל רזולוציה גבוהה, אני רוצה להשתמש בהדשה גדולה.
חוץ מהעובדה שאני רוצה לקבל שהרבה אור ייכנס. אבל אלה שני דברים שונים. קודם כל לראות דברים שהם מאוד, מאוד חלשים, אז אני רוצה הרבה אור, אז בגלל זה אני אשתמש בעדשה גדולה. אבל דבר נוסף, אם אני רוצה לראות רזולוציה גבוהה, אני צריך להשתמש בעדשה גדולה. הדמות הגיאומטרית יש לה אין סוף תדירויות גבוהות. הדמות הגיאומטרית היא מושלמת. אבל אבל אנחנו עושים לה קונבולוציה, ואנחנו מאבדים אותם, בגלל ה-low pass filter שה-impulse response function שלנו משפיע. עדשה גדולה לא מגדילה את הפאזה, תלוי איך בונים אותה. דרך אגב, אם נגיד כל מה שאני רוצה לדעת זה רזולוציה, ונגיד יש לי מספיק, החיישנים שלי מספיק רגישים, אבל אני רוצה רזולוציה טובה, אז מה שאפשר לעשות זה לא לקחת טלסקופ ענק עם עדשה גדולה, שזה נורא קשה, הטלסקופים הכי גדולים הם בגודל של כמה עשרות מטרים לכל היותר, והטלסקופ נגיד האבל, טלסקופ החלל האבל הוא, הוא גם כן, הוא לא גדול מדי, וזה משפיע עלינו, כי אנחנו רוצים לראות כוכבי לכת שמקיפים שמשות אחרות. כל הכוכבים, מקווה שאתם יודעים שכל הכוכבים זה שמשות רחוקות, ופעם חשבו שמערכת השמש היא ייחודית, כשאני הייתי בתואר הראשון, פחות או יותר, אז חשבו שמערכת השמש היא ייחודית, ובשמשות רחוקות אין, זה נשמע כל כך זקן, ובשמשות רחוקות אין כוכבי לכת. וזה אחת הסיבות שאנחנו מסתכלים על הגלקסיה שלנו, ואנחנו לא רואים... טוב, יש את הפרדוקס של פרמי, שזה כבר... אנחנו התחלנו בשעה 2. אני אסביר לכם על הפרדוקס של פרמי. אני עוד רוצה ללמד אתכם הרבה דברים. טוב, אבל אין ברירה, הפרדוקס של פרמי הוא חשוב. פרדוקס של פרמי. בשורה הראשונה, פונקציית האישון אמורה להיות בתוך האינטגרל. נכון, נכון. כן, אמרתי שאני מתעלם כרגע מהאישון כשכתבתי את זה. טוב. הפרדוקס של פרמי הוא כזה. בואו נניח ש... בעצם הפרדוקס של פרמי שואל איפה החייזרים. זה הפרדוקס הזה, אוקיי? שואל, למה אנחנו לבד ב... לפחות באזור הקרוב אלינו? למה אנחנו לא רואים? למה אנחנו לא רואים עדויות לחיים אינטליגנטיים אחרים? והפרדוקס של פרמי הוא פרדוקס קצת עם הרבה הרבה קפיצות לוגיות, אוקיי? הוא אומר את הדבר הבא. נניח מה הסיכוי, קודם כל הוא אומר, מה הסיכוי בכלל, אם אנחנו רוצים לראות חיים אחרים, אז נגיד, אנחנו רואים שיש 100 מיליארד כוכבים בגלקסיית שביל החלב, אוקיי? 100 מיליארד כוכבים בגלקסיית שביל החלב, הוא סתם זורק שם נתונים, הוא זורק, נגיד שרק לאחוז אחד מהכוכבים האלה יש כוכבי לכת, ונגיד רק לאחוז אחד מכוכבי, מאלה שיש להם כוכבי לכת, יש להם כוכבי לכת שנמצאים באזור, באזור שהוא תומך חיים. וגם כן אזור שתומך חיים לא מספיק, צריך שיהיה שם מים, וצריך שיהיה את כל התנאים, ונגיד יש את כל התנאים שיכולים להיווצר חיים. עכשיו, אנחנו יודעים על פני כדור הארץ, שעל פני כדור הארץ החיים נוצרים, נוצרו לפחות 5 פעמים, בצורה בלתי תלויה. אוקיי? זאת אומרת, זה שחיים נוצרים זה לא כזה שוס גדול. אם לוקחים מים עם התרכובות הכימיות האלה ונותנים להם מספיק זמן, מהר מאוד הם מוצאים דרך חיים, life finds a way, אוקיי? יש 5 פעמים נפרדות שבהם החיים החלו על פני כדור הארץ. חלק מהם הוכחדו, חלק מהם פשוט היו נפרדות בצורה... אבל החיים החלו
ואז אנחנו בודקים מה הסיכוי שיקרה, שיהיה אחר כך חיים מורכבים, וכמה זמן לוקח עד שאנחנו רואים כמה זמן לקחת שהאנושות מצאה דרך להיות... ובעצם אנחנו אומרים, אוקיי, ברגע שיש לנו איזושהי חברה טכנולוגית, כמו בני האדם, אז מגדירים ציוויליזציה לפי שלוש רמות. הרמה הראשונה היא הציוויליזציה מסוג, מה שנקרא ציוויליזציה מסוג ראשון, זה הציוויליזציה בערך איפה שאנחנו נמצאים. זה ציוויליזציה שמנצלת את האנרגיה של כוכב הלכת שלה. זה מה שאנחנו עושים, אנחנו מנצלים את האנרגיה שיש בכוכב הלכת, אנחנו שורפים מאובנים, אנחנו משתמשים בכמות האור שמגיעה לכוכב הלכת שלנו. ציוויליזציה מסוג שני זה ציוויליזציה שמנצלת לגמרי את כל האנרגיה שיוצאת מהכוכב שלה, שזה בעתיד, אם אנחנו נדע לנצל את השמש, נגיד מקיפים את השמש במרות, או עושים איזושהי קונסטרוקציה יותר מורכבת, ומצליחים לנצל את זה. וציוויליזציה מסוג שלישי, ציוויליזציה שמתחילה להתפשט לכוכבים אחרים. עכשיו, מצד אחד אתם אומרים, אוקיי, הכוכבים מאוד רחוקים. כמה זמן היה לוקח לבני האדם להשתלט על כל גלקסיית שביל החלב? שאנחנו מדברים פה על עשרות אלפי שנות אור. פחות ממה שאתם חושבים. כי נגיד, הכוכב הכי קרוב אלינו, ואנחנו נמצאים באזור שהוא ממש לא צפוף, אז הכוכבים השונים נמצאים במרחקים יחסית גדולים אחד מהשני, זה 4-6 שנות אור. יש לנו את מערכת ברנארד במרחק של 6 שנות אור, ויש לנו את מערכת אלפה סנטאורי, שנמצאת במרחק 4 שנות אור. ועם היכולות של היום, אם בונים מנוע שמבוסס על כוח אטומי, אפשר להגיע לשם תוך 1,000 שנה. 1,000 שנה זה בכלל לא הרבה. כי אם תוך 1,000 שנה אנחנו מגיעים, נגיד, לכוכב אחר, ושם אנחנו צריכים, נגיד, עוד 1,000 שנה, בשביל להקים שם ציוויליזציה, ואחרי עוד 1,000 שנה שנמצאים שם, 1,000 שנה זה 10 דורות, זה הרבה זמן, אפשר ב-1,000 שנה להקים יופי של ציוויליזציה על כוכב אחר, בפחות מ-1,000 שנה אנחנו יצאנו מה-Dark Ages וקמנו את הציוויליזציה שלנו היום, ופחות מ-1,000 שנה לקח לברונז אייג' להפוך לאימפריה הרומית, אז 1,000 שנה זה מספיק זמן, אז אם זורקים אותנו על כוכב לכת אחר שהוא תומך חיים, שיש בו את המשאבים הדרושים ואנחנו יודעים לעשות מה שאנחנו יודעים, שזה להתרבות ולהרוס את הכוכב, אז אנחנו תוך 1,000 שנה מצליחים להגיע למצב שאנחנו יכולים גם משם להוציא עוד חללית שמתקדמת הלאה. אז 2,000 שנה אחר כך שתי חלליות יוצאות, ונגיד פה מחכים, ואז אחרי 2,000 שנה יוצאות שתי חלליות לכוכבים אחרים, ו4,000 שנה זה 4, וככה זה מכפיל את עצמו. בקפיצות של 2,000 שנה, אם תעשו חישוב מהיר, אתם תראו שתוך 1,000,000 שנה בערך, אנחנו משתלטים על כל גלקסיה שביל החלב. עכשיו, 1,000,000 שנה זה ממש ממש לא הרבה. כי הדינוזאורים הוכחדו לפני 70 מיליון שנה. זאת אומרת שאם היה לוקח לנו במקום 70 מיליון שנה, היה לוקח לנו 69 מיליון שנה, היה לוקח לנו להתפתח, אז בעיקרון עכשיו כבר יכלנו להשתלט על כל גלקסיית שביל החלב. אוקיי? אז לא לוקח הרבה זמן. ברגע שחברה הגיעה לאיזושהי רמה טכנולוגית, ההנחה היא שהיא יכולה, יש לה את היכולת להשתלט על כל האנרגיה שעומד, שנותנים לה, כן? כי אתם רואים שעוד מעט כדור הארץ נגמר, לא יהיה לנו פה יותר מדי, אז כן, הדורות הבאים כן יצטרכו לצאת החוצה, והמין האנושי רוצה להתפתח, ולא רק בגלל הסקרנות שלו, ובגלל הרצון לנסות לעשות דברים. אז זה מאוד הגיוני, אם שום קטסטרופה לא תקרה, שתוך אי אלו מיליוני שנים אנחנו כן נשתלט על כל הגלקסיה. ואז השאלה היא למה זה לא קרה כבר. למה אין איזשהו יצור בכוכב אחר, שהם התחילו במקרה, הרי כל החיים על פני כדור הארץ זה 500 מיליארד שנה, אז שהם במקום 500 מיליון שנה, 499 מיליון שנה, איך זה שאנחנו לא רואים
אתם יודעים, אנחנו אפילו לא צריכים שהם יגיעו אלינו, אנחנו יכולים להסתכל על כוכבים אחרים ולראות את, את הקרינה שמגיעה שם ולעשות ספקטרוסקופיה, ואנחנו יכולים לדעת אם משתמשים באנרגיה או לא משתמשים באנרגיה, ואנחנו רואים שאין, אנחנו לא רואים סימנים לאיזשהו ציוויליזציה אחרת. והשאלה היא, איפה כולם? למה אנחנו לבד פה, כן? למה אנחנו לא רואים? דרך אגב, גם אנחנו יכולים להסתכל על גלקסיות אחרות ולראות שגם שם לא, אבל בואו נגיד ששם יותר קשה לדעת, כי הן רחוקות. גלקסיה שלנו אנחנו בטוח יכולים לראות. אז איפה כולם? ועכשיו יש תיאוריה שאולי, אוקיי, אם אנחנו מסתכלים על, אנחנו אומרים מה הסיכוי שיווצרו חיים, ואז מה הסיכוי שיהיה, מה הסיכוי שיהיה כוכב מתאים, מה הסיכוי שיווצרו חיים, מה הסיכוי שהחיים האלה יתפתחו, מה הסיכוי שהחיים האלה יהפכו להיות אינטליגנטיים, מה הסיכוי שהחיים האלה יהפכו להיות חיים הנדסיים, ומה הסיכוי שהם יתפשטו. אז מכפילים את כל זה ואומרים, אוקיי, צריכות להיות בערך כמה מאות, אם לא כמה אלפי ציביליזציות, על פני, רק בגלקסיה שביל החלב, ואנחנו לא רואים אותם. אז כנראה יש לנו טעות. יש כמה השערות איך פותרים את הפרדוקס הזה, ואחת האפשרויות, יש אפשרות שאולי הם נמצאים והם מנסים להסתיר את זה מאיתנו, יש אפשרות שאולי לא מעניין אותם לבוא לפה, לאזור הזה, כי האזור הזה זה באמת אזור שהכוכבים יחסית רחוקים אחד מהשני. ואם אתה כבר מקים ציביליזציה שעובדת, שמשתמשת בכמה כוכבים, אז אתה רוצה שהמרחק מכוכב לכוכב לא יהיה 1,000 שנה, אלא יהיה 10 שנים. תוכל להגיע מכוכב לכוכב, זה הרבה יותר הגיוני. אז אם אתה הולך לאזור שהכוכבים הרבה יותר צפופים, שהמרחקים בין כוכבים הם שבועות של אור, ולא חודש, ולא שנים, שנות אור, אז החיים יותר פשוטים. אבל אוקיי, אבל אחת האפשרויות לפתור את הפרדוקס הזה, זה להגיד, כנראה משהו בחישוב שלנו שגוי. כנראה אחד מהתנאים שדיברנו עליהם, תיארתי לכם עכשיו את כל השתלשלות הדברים, עד שמגיעים למצב שבו משתלטים על כל הגלקסיה, יכול להיות שאחד הדברים האלה הוא הרבה פחות probability, הרבה פחות סביר ממה שאנחנו חושבים. ועכשיו השאלה היא מה? ולזה, ולפתרון הזה קוראים the great barrier, המחסום הגדול, שהרבה ציביליזציות מגיעות עד המחסום הזה, ומעט ממשיכות הלאה. ועכשיו השאלה היא, האם עברנו כבר את the great barrier, או שהוא לפנינו? אם עברנו כבר את הגרייט בריאר, אז אין אף בעצם ציוויליזציה שנמצאת במצב שלנו, ואנחנו יכולים חופשי ללכת לכבוש לנו את גלקסיית שביל החלב, ואנחנו נמצא שם כל מיני כוכבי לכת אחרים, בחלקם אנחנו נמצא נגיד חיות גדולות, בחלקם לא נמצא אף פעם חיים אינטליגנטיים ברמה שלנו. עוד אפשרות היא שהגרייט בריאר הוא לפנינו, and then we are fucked. כי זה אומר שבעצם הסיכוי שלנו, הסיבה שאנחנו לא רואים אף, זה בעצם זה אומר שיש הרבה ציוויליזציות בערך ברמה שלנו, ואף אחד לא מצליח לעבור, או מעט מאוד מצליחים לעבור. ועכשיו השאלה היא מה יכול להיות הגרייט בריאר. אז פעם חשבו שאולי הגרייט בריאר זה שיש בכלל כוכבי לכת, שלרוב הכוכבים אין כוכבי לכת, ואז נדבר על זה עוד שנייה שזה יגיע למה שרציתי לדבר עליו. אבל זה אנחנו יודעים שלא נכון. אנחנו יודעים שכמעט לכל הכוכבים בשמיים יש כוכבי לכת. זה אנחנו כבר יודעים, זה תגלית של השנים האחרונות. עוד תגלית, יכול להיות שכוכבי הלכת האלה נמצאים קרוב מדי לשמש או רחוק מדי מהשמש, אבל גם זה אנחנו יודעים שכבר לא נכון. אנחנו יודעים של-30% לפחות מהכוכבים שאתם רואים בשמיים, יש כוכב לכת באזור תומי חיים. זאת אומרת, משהו כמו כדור הארץ. אתם יכולים להגיד, אוקיי, תומי חיים זה לא מספיק, צריך שיהיו לו את התנאים, הנה, גם נוגה ומאדים נמצאים באזור תומי חיים ואין שם חיים. אבל גם זה אנחנו רואים שיש לא מעט כוכבי לכת שיש להם אטמוספירה, והם בעלי הנתונים הדרושים בשביל לייצר חיים. ייצור החיים עצמו, כמו שאמרתי, קרה כבר 5 פעמים בצורה בלתי תלויה על פני כדור הארץ, ולכן אנחנו מניחים שזה גם משהו שהוא לא בלתי סביר. זה שהחיים הפכו מחד-תאי לרב-תאי, זה קרה רק פעם אחת בהיסטוריה. כל בעלי החיים שאנחנו רואים, כולם
מבוססים מאותו תהליך חד פעמי שקרה, שבו יצור רב, חד תאי הפך ליצור רב תאי. אז זה יכול להיות, אוקיי? זה, בשביל זה צריך ללכת לחקור, צריך ללכת למקומות אחרים לנסות לראות, אבל, אבל זה באמת קרה פעם אחת. אז זאת אופציה, וזה לא רע לנו. אז יכול להיות שכל ה, כל היקום מלא בהמון המון כוכבים שיש בהם יצורים חד תאים, ואנחנו המקום היחיד שבו הדברים הפכו להיות רב תאים. יכול להיות, או לפחות בגלקסיה שלנו, אוקיי? אופציה נוספת זה נגיד, אתם יכולים להגיד, אולי אינטליגנציה. אולי אינטליגנציה זה משהו שלא קורה בצורה, לא קורה בדרך כלל, אבל גם זה לא נכון, כי יש, חוץ מאיתנו, יש עוד 9 מינים שהם אינטליגנטים לפחות כמונו. יש להם אינטליגנציה לפחות כמונו. מי יודע מי? דולפינים, נכון, מי עוד? אוקיי, יש כל מיני יונקים שיש להם, אין ספק שיש להם גם מודעות עצמית וגם אינטליגנציה גבוהה. דרך אגב, יש מין אחד של ציפורים שגם נחשב ברשימה הזאת, ברשימה של ה-10 בעלי חיים שיש להם מודעות עצמית ואינטליגנציה גבוהה. אתם מדומי? איזשהו חיה שהיא לא... חיה שהיא לא... שהיא לא יונק. יכול להיות שאני מדבר עכשיו לעצמי, יכול להיות שכולכם ראיתם שאני הולך לדבר עכשיו על דברים לא קשורים, הלכתם לשתות, זה, אני מדבר עכשיו לעצמי. לא, פוך, זה החלק המעניין של ההרצאה. כן. לא, זה בסדר, אין לי בעיה גם לדבר לריבועים שחורים. אבל איזה חיה נראה לכם, היא לא יונק ויש לה מודעות עצמית. היא מודעת לעצמה ויש לה אינטליגנציה גבוהה. נמלים. לא נמלים. עורבים. דרור. עורבים. הנה, מי אמר עורב? אראל, יפה מאוד, העורבים. לעורבים יש גם מודעות עצמית ואינטליגנציה גבוהה. אז גם זה אנחנו יודעים שזה לא הגרייט בריאר. אז אנחנו יודעים שזה שיש לנו אינטליגנציה זה לא מיוחד. זה שיש לנו מודעות עצמית זה לא מיוחד. זה שאנחנו טכנולוגים גם לא מיוחד. מה לעשות? יש חיות אחרות שגם כן משנות את הסביבה שלהם לטובתם. ביבר, איך קוראים לו? זה שעושה סחרים. הבונה. כן, הבונה. למשל, אבל הרבה חיות משנות את הסביבה לצורך, לצרכים שלהם. אנחנו רק באמת הגזמנו. אז זהו, אז בעצם אחד הדברים אבל שחשבו לפני 20 שנה, טוב, אני לא הייתי בתואר ראשון לפני 20 שנה, אבל נגיד, אחד הדברים שחשבו זה שבאמת אין הרבה כוכבי לכת, ובשביל לראות כוכב לכת זה מאוד קשה, כי אתה מסתכל על איזשהו כוכב ענק שמפיץ המון המון אור, ואתה רוצה לראות נקודה קטנה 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 לידו, שלא מפיצה אור, היא רק מחזירה את האור של הכוכב, אז זה מאוד קשה, הכוכב מסנבר אותך. ויש כל מיני שיטות, למשל... טלסקופ קפלר פשוט הסתכל על כוכבים ורצה לראות את העוצמה של הכוכב יורדת כל פעם שהכוכב עובר על פניה. כי הכוכב מסתובב, אז אם בדיוק אנחנו בכיוון שהכוכב עובר, אז אנחנו נראה את זה. ובאמת הוא הצליח לראות ככה לא מעט. הבעיה היא שזה עובד רק שהכוכב הוא יחסית גדול, כי אז הוא מוריד משמעותית את האור של הכוכב, וגם כן הוא יחסית קרוב לכוכב. כדי כי אם הוא מאוד רחוק, אז הסיכוי שתהיה בדיוק במישור שבו הוא עובר, הוא נמוך יותר. לעומת זאת, אם הוא קרוב לכוכב, אז הסיכוי הזה הוא די טוב. אז ככה טלסקופ קפלר מצא, והוא אחד הטלסקופים הראשונים שהוכיח את זה שבאמת יש הרבה כוכבי לכת. כי לפני זה לא ידעו שיש כוכבי לכת. אבל אז אמרו, אוקיי, אנחנו רוצים למצוא כוכבי לכת לא גדולים, בגודל של כדור הארץ, לא בגודל של צדק, ואנחנו רוצים לראות אותם במרחק יחסית מהכוכב שלהם, כדי שנוכל כי אלה, זה מה שמעניין אותנו, לא כאלה שהם בוערים בטמפרטורות גבוהות, כאלה שהם בטמפרטורה נורמלית. אחת הדרכים לעשות את זה להשתמש בטלסקופ שהוא מורכב מעדשות שהן רחוקות אחת מהשנייה. כי בעצם כמות האור שמגיעה מהכוכב לכת הזה היא די גדולה, היא אמנם לא גדולה כמו האור שמגיע מפה, אבל היא די גדולה. הבעיה היא בעיקר ההפרדה, הרזולוציה. אז בשביל לעשות רזולוציה טובה, השתמשו בכמה עדשות שנמצאות במרחק אחת מהשנייה, ואז עושים אינטרפירנס על נקודה אחת.
ועושים גם, משתמשים גם באיזשהו מחסום שמחוסם את האור של הכוכב הראשי. ואז כל מה שרואים זה רק את כוכב הלכת. ואז הרזולוציה היא מספיק גבוהה. לא רק שהרזולוציה היא מספיק גבוהה, אלא, וזה השוס האמיתי, אפשר גם לעשות ספקטרוסקופיה לאור שמגיע מפה. ואז אפשר לראות אם יש שם מדי מים, אם יש מתאן, אם יש חומרים שמעידים על חיים. כי חיים יוצרים חומרים שהם לא יציבים. אוקיי? ברזל, למשל. מאדים מלא בברזל, אבל כל הברזל שם הוא מחומצן. כן, הכל שם חלוד. הסיבה שמאדים אדום זה בגלל שזה כוכב חלוד. אוקיי? כי החמצן יתרכב עם הברזל. העובדה שאתה מסתכל על כדור הארץ ואתה רואה שיש מולקולות של ברזל לא מחומצנות, אומר לך, וואו, מישהו שם משחק. מישהו שם עושה, מישהו שם משנה את הכימיה. אוקיי, יש שם חיים. זה לא חייב להיות חיים אינטליגנטיים, זה... אבל זה בהחלט מראה על אינדיקציה על חיים. אז זה למה כל הסיפור הזה של לראות ברזולוציה גבוהה, בלי לקלוט הרבה אור, היה מאוד מעניין, ועדיין משתמשים בזה היום. יש כל מיני שיטות. יש את הטלסקופ ג'יימס ווב, שאמור להחליף את טלסקופ החלל האבל, והוא אמור ממש להצליח סוף סוף לראות את הדברים האלה כמו שצריך. אוקיי, לקח פחות זמן ממה שקיליתי. אני רוצה שנייה אחת שנמשיך לנתח את מערכת ההדמיה, אל תדאגו, נחזור לזה. אני רוצה שנמשיך לנתח את מערכת ההדמיה, כי לנתח את מערכת ההדמיה מהכיוון של, של של התדירויות המרחביות, איזה תדירויות מרחביות נכנסות למערכת שלי ואיזה תדירויות מרחביות לא נכנסות למערכת שלי, זה שיטה חדשה יחסית. היא התפתחה רק בשנות ה-30, ואז התחילו לחשוב באמת על העניין הזה שאפשר בעצם לנתח את מערכת ההדמיה רק לפי התדירויות. אז אם יש לי איזושהי מערכת הדמיה, למשל, פה, אוקיי? הנה המערכת. פה הכניסה שלה, זאת הכניסה, זאת היציאה, זה מישור העצם וזה מישור הדמות, אוקיי? ויש לי את זה, זה האישון יציאה, זה האישון כניסה. האישון הוא בעצם, האישון בעצם הוא האלמנט הכי קטן שיש לי בתוך המערכת. האלמנט הכי קטן, יש לי פה נגיד הרבה עדשות ומרות וכל מיני דברים, ואיפשהו פה יש לי את העצם הכי קטן. העצם הכי קטן הוא זה שמגדיר לי מה האישון. ובעצם, אם אני מבצע את ה... השלכה שלו על היציאה, זה נותן לי את אישון היציאה, ואני מבצע את ההשלכה שלו על הכניסה, זה אישון הכניסה. אז אישון הכניסה ואישון היציאה מוגדרים לי על ידי האלמנט הכי קטן בכל המערכת. וכל השאר הוא קופסה שחורה, לא מעניין אותי בכלל מה זה עושה. אני רק יודע שקרניים שמגיעות מפה מנקודה, הולכות לפה לנקודה. זה כל מה שאני צריך לדעת כדי שתיווצר לי מערכת הדמיה. ופה זה כמובן נצטור. הנה, וסובבתי לכם את מערכת הצירים כדי שיהיה לכם מעניין. אז גל כדורי שמתפזר ממישור העצם, הופך לגל כדורי מתכנס במישור הדמות. ואז אני יכול להסתכל על מה קורה לשריג, במקום להסתכל מה קורה לנקודה, שזה מה שעשינו עד עכשיו, אני יכול להסתכל על שריג. אני יכול להסתכל שריג, למה? כי שריג מורכב מתדר אחד. יש לו תדר כלשהו.
E-I-K-X למשל במקרה הזה, סליחה. E-I-K-ETA במקרה הזה. הוא מתקדם בכיוון ETA. ואז השריג הזה, אני יכול לבדוק האם הוא מצליח להיכנס לי לתוך האישון, או לא מצליח להיכנס לי לתוך האישון. לפי המרחק מהאישון וגודל האישון. למה הפכנו לצורך? אז כל הסיפור הזה של במקום להסתכל על מה מערכת הדמיה עושה לנקודה אמיתית, שאני רוצה שנקודה תהפוך לנקודה, ואז במקום נקודה היא הופכת לכתם, הרבה יותר פשוט לפרק את זה לתדרים המרחביים השונים, ולבדוק איזה תדרים נכנסים, ותדר שנכנס עובר כרגיל, ואיזה תדרים לא נכנסים, והם פשוט לא נמצאים. אישון, כניסה ויציאה הם לא תמיד זהים, הם יכולים להיות בגדלים שונים, אבל הם פשוט האלמנט הכי קטן שמושלך על מישור הכניסה או על מישור היציאה. כן, הרכיב הכי קטן. אוקיי. עכשיו אנחנו נעשה הפסקה קטנה. ממש קטנה, כי בזבזתי כבר זמן עם אינפרמי. דרך אגב, מי ש... ואני רוצה עוד לדבר על ATF ו-OTF, כדי שלפחות אני אשיג את המתרגל. אז זה... אני רוצה לדבר אחרי ההפסקה. מי שבאמת מקדם אותנו לקראת החזון הזה של לכבוש כוכבי לכת אחרים, זה באמת אילן מאסק עכשיו. אילן מאסק הוא עושה את זה, והוא עושה עבודה טובה בינתיים בזה. אני מקווה שזה באמת יצליח לו, ולא נאבד את זה. כלומר, אנשים קצת לוקחים קשה את מה שהוא אמר על הקורונה, ואני מבין גם למה הוא אומר את זה, הוא אומר שהקורונה הזאת זה לא קריטי, כי ההסתכלות שלו היא הסתכלות באמת ממעוף הציפור, ואם ימותו אחוז אחד מהאוכלוסייה או לא ימותו אחוז אחד מהאוכלוסייה, עוד 500 שנה זה לא מעניין אף אחד, אוקיי? ימותו 30% מהאוכלוסייה, זה כן יכול להשפיע, אבל כן, אז הוא מסתכל באמת על, הוא רואה את העתיד, הוא מסתכל על העתיד, ומהבחינה הזאת חייבים להעריך אותו. אני לא מסכים איתו לגבי הדעה שלו, לגבי הקורונה, אני חושב שזה לא בטוח שאני, לא יודע, צריך לחשוב על זה. כל ההסתכלות הזאת של הסתכלות של מה כן שווה ומה לא שווה, אם שווה לעצור את הכלכלה בשביל להציל אנשים או לא שווה, זאת שאלה חשובה, אבל אני לא חושב שזה העניין פה. אני חושב שאם לא היו עוצרים את הכלכלה בשביל להציל את האנשים, היית גם צריך לעצור את הכלכלה בהמשך וגם היית מאבד את האנשים. כלומר, היית מפסיד את שני הדברים. זה לא ש... כי אי אפשר באמת לקיים מערכת שעובדת כשיש מגפה שמסתובבת. זה העניין. אוקיי, אז נעשה עכשיו הפסקה, עד של ממש 5 דקות, ואז נחזור ונדבר על ATF ו-OTF. אם יש שאלות, אני יכול לענות עכשיו. אפשר לשאול על משהו בעבודה בלייזרים? יאללה. זה סתם משהו להבנה, לשאלה ללורנס וכל תורת היחסות. הבנתי את הקונספט וכתבתי וסיכמתי עליו, אני פשוט לא הבנתי מה אתה מצפה שנעשה עם ענן אטומים. יש לכם ענן אטומים. התפלגות המהירויות, מה זה אומר? יש לכם ענן אטומים. שמראים כל מיני דברים, אבל זה לא... שנייה, אני מדבר. יש לכם ענן אטומים, ענן אטומים נע במהירות V. שים את מערכת הצירים על ענן האטומים, והוא מתפלג לפי בולצמן. עכשיו אתה מבצע טרנספורמציית לורנס, כי אתה רוצה לראות במערכת המעבדה מה קורה. אוקיי? אז אתה מקבל שההתפלגות היא שונה. ההתפלגות כבר לא נראית כמו התפלגות בולצמן. אם היינו מבצעים פה טרנספורמציית גלילאו, היינו מקבלים התפלגות בולצמן מוסתת, נכון?
היינו בסך הכל מקבלים פלוס V להכל. אבל ברגע שאנחנו משתמשים בטרנספורמציית לורנס, אתה מקבל כבר התפלגות שהיא קצת אחרת. מסכים איתי? כן, כן. זה אמור להיות שונה. זאת השאלה, מה ההתפלגות? אוקיי, סבבה. תודה. עוד שאלה? אוקיי. יאללה. אז התחלנו את הקורס הזה בלדבר על איך הוא מתנהג, והגענו בסוף למשוואות הדיפרקציה, כשאנחנו מזכירים את כל הסיפור הזה משוואות הדיפרקציה ואת זה ואת התקדמות פרנל ופאונופר, וכמובן את הנקודה הזאת שכשאנחנו עושים טרנספורם פוריה לאיזשהו מישור ומקבלים שם תדירויות מרחביות מסוימות, התדירויות האלה אקוויוולנטיות לאיזשהו פליין וייב בזווית. ואז המשכנו וראינו מה זה עדשה, איך משתמשים בעדשה לעשות טרנספורם פוריה, דיברנו על כל הסיפור הזה, ועכשיו עשינו גם הדמיה וראינו איך אפשר להשתמש בעדשה בשביל הדמיה, ואיך אנחנו מנתחים מערכות הדמיה בצורות שונות. ועכשיו בעיקרון אני יכול להתחיל לדבר איתכם על כל מיני התקנים. ובאמת ההתקן הראשון שרציתי לדבר עליו זה אקוסטו-אופטיקל מודולייטור, או מסך LCD איך הוא עובד, או כל מיני התקנים אחרים שאתם תפגשו ותשתמשו בהם במהלך החיים שלכם כמהנדסי אלקטרו-אופטיקה. אבל לפני שאנחנו עושים את כל זה, אנחנו צריכים לדבר משהו במאמר מוסגר. אנחנו צריכים לדבר מה קורה כשהאור הוא לא קוהרנטי. כי מה לעשות, וחלק מהמערכות שאתם תשתמשו בהם, לא יעבדו עם אור קוהרנטי. לא תמיד המקור שלכם הוא לייזר. לפעמים יש לכם מערכת שמשתמשת בה, באור השמש בשביל לעשות דברים. אוקיי? או בפנסים, או בכל דבר אחר. לא תמיד משתמשים בלייזר, לא תמיד משתמשים באור קוהרנטי. הנושא של אור לא קוהרנטי, ואיך לעשות אופטיקה עם אור לא קוהרנטי, כי כל מה שדיברנו עכשיו זה אור קוהרנטי, יש לו למדה מסודר, יש לו אומגה מסוים, אנחנו יודעים מה לעשות איתו. ברגע שהאור הוא לא קוהרנטי, כלומר הוא מורכב מהרבה אורכי גל, שאין ביניהם קשר פאזה, אז הנושא הזה אפשר לעשות קורס שלם רק עליו. יש ספרים שלמים על איך לנתח מערכות עם אור לא קוהרנטי, איך לעבוד עם אור שהוא חלקית קוהרנטי, חלקית לא קוהרנטי, כלומר, מה זה אור לא קוהרנטי? זה אור שיש לו הרבה אורכי גל, ומה זה אור קוהרנטי? שיש לו רק למדה אחד, אבל בשיעור האחרון בלייזרים דיברנו על מרחק קוהרנטיות וזמן קוהרנטיות, וראינו שקוהרנטיות זה לא משהו חד וחלק, אלא יש זמן מסוים שבו האור קוהרנטי, ואם אני מסתכל על זמנים יותר גדולים, אז האור הוא לא קוהרנטי. או אם אני מסתכל על מרחקים יותר גדולים, האור הוא לא קוהרנטי, אז זה תלוי. מה הרגישות שלי? אם הגלאים שלי הם מספיק מהירים, אז האור יהיה קוהרנטי, ולעומת זאת אם הלייזר הוא רחב מדי, אז האור יהפוך להיות לא קוהרנטי. אז כל הסיפור הזה שאור קוהרנטי ואור לא קוהרנטי, ואור שהוא קוהרנטיות חלקית, ומה קורה לקוהרנטיות של הלייזר, זה משהו צריך לתת לו את הכבוד. אנחנו לא ניתן לו את הכבוד, אנחנו נדבר על זה חצי שיעור בקושי. אבל זה ייתן לכם איזושהי טעימה, ולפחות אתם תדעו על מה מדובר, ואם בעתיד שלכם אתם תתקלו במערכת שיש לה אור שהוא קוהרנטיות חלקית או דברים כאלה, אתם לפחות תדעו איך לגשת לזה, אוקיי? אז זאת המטרה של החצי שיעור הזה. אני לא הולך להעביר לכם עכשיו קורס באופטיקה לא קוהרנטית. אני כן, אבל הולך לכתוב את זה בתור. את הכותרת. אוקיי. אז זה הנושא של ה-45 דקות הקרובות. אולי פחות. במערכות קוהרנטיות, מה ההבדל בין אור קוהרנטי לאור לא קוהרנטי?
באור קוהרנטי אני מחבר את השדה. באור לא קוהרנטי אני מחבר את העוצמה. Okay? באור קוהרנטי יש לי התאבכויות. אני יכול ליצור מצבים שבהם השדה מתאבך בצורה בונה ומצבים שבהם השדה מתאבך בצורה הורסת. באור לא קוהרנטי אין לי את זה. שתי פנסים שאני מאיר תמיד ייתנו לי יותר אור בכל נקודה. העוצמה מתחברת, לא הפז, לא השדה. שני לייזרים שמתחברים על אותה נקודה יכולים ליצור לי מצב שדווקא יהיה לי חושך ולא אור, למשל. בגלל זה ההבדל בין אור קוהרנטי לאור לא קוהרנטי. אז במערכות קוהרנטיות, מה שאנחנו מחברים זה אמפליטודה. ואז הגדרנו טרנספורם פוריה של הכניסה והיציאה. אנחנו יכולים להגדיר טרנספורם פוריה של מה שנכנס ומה שיוצא. אם היה לנו את UG, נגיד נקרא לזה, בואו נדבר שוב על, נגיד, מערכת הדמיה. אוקיי? ומערכת הדמיה היה לנו את ה-U, היה לנו את ה-UI, שזה הדמות ביציאה, הדמות, והיה לנו את UG, שזה בעצם העצם, או הדמות הגיאומטרית, הדמות המושלמת. אוקיי? ואז אנחנו יכולים לעשות טרנספורם פוריה של שניהם, GG זה יהיה טרנספורם פוריה, פונקציה של. מוטי, UG זה לא היה העצם? כן, זה העצם, זה בעצם הדמות המושלמת, זה העצם, אבל אחרי שעשינו לו את ההגדלה או את ההיפוך, כל הדברים האלה. UG זה אל העצם. הדמות המושלמת או העצם. פשוט אני לא רוצה להיסחב עם ה-M הזה בכל מקום, אוקיי? בגלל זה אני מעדיף לעבוד עם UG ולא עם העצם. כי אם אני אעבוד פה עם UO, אני צריך להכפיל אותו ב-M בכל מקום, נכון? כי יש לו הגדלה הקטנה. אז אני עובד עם UG. UG זה הדמות המושלמת אחרי שעשיתי את כל הדברים האלה. והגדרנו את ה-impulse response function, ואנחנו צריכים לעשות לו קונבולוציה. במקום לעשות לו קונבולוציה, אנחנו מכפילים בתדר, אז בואו נעשה גם ל-H, נעשה transform Fourier, ונקרא לזה ה-amplitude transfer function. נקבל ש-H כפונקציה של fx שווה לאינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף של h uv ואז לפי משפט הקונבולוציה אז במקום לכתוב שם את הקונבולוציה, אני כותב פשוט מכפלה של התדירויות. הללויה. אוקיי, ויש לי פה משהו שחוזר על, על מה שדיברתי איתכם לפני 10 דקות, פשוט בגלל שבדרך כלל זה בשיעור חדש, אז בגלל זה אני מזכיר את זה, אבל שוב פעם, ה-H הזה, האימפולס שלו, זה בעצם זה בין פס פילטר, זה משהו שמוריד לי את התדירויות הגבוהות. איזה תדירויות גבוהות? התדירויות שלא נכנסות לאישון. או אם האישון שלי הוא אינסופי, התדירויות שהן קטנות מאורך הגל. אז אלה תדירויות שאני לא מתחשב בהן כשאני בא ליצור את הדמות שלי. אני לוקח את הדמות המושלמת ואני מוריד ממנה את התדירויות האלה ואני מקבל את הדמות.
ואז בעצם זה, הכל אני תלוי באישון שלי, אז אם האישון שלי למשל הוא סירק, הוא עיגול, נגיד האישון שלי, שווה לסירק, אוקיי? אז האמפליטוד טרנספר פונקשן שלי הופך להיות הוא הופך להיות סירק. אוקיי, ואז אני מקבל איפה זה? כן, כי ה-H שלי, אוקיי. ה-H שלי, אם נסתכל שוב, ה-H שלי זה בעצם, אני יכול להסתכל על זה כעל טרנספורם פוריה של פונקציית האישון. אוקיי? זה טרנספורם פוריה של פונקציית האישון. אז אם זה טרנספורם פוריה של פונקציית האישון, אז ה-H הגדול, ה-ATF בעצם, שווה פשוט, נראה כמו פונקציית האישון. אז אם זה נראה ככה, אז ה-ATF, אז ה-ATF, ה-HFX, זה רק עם סקיילינג מסוים שווה גם לסירק. שורש FX ריבוע ועוד FY בריבוע, חלקי אומגה, חלקי למדה, וזה די. וזה אומר שכל התדירויות שנמצאות מחוץ לסירק האלה, זה פשוט בנד פאס פילטר, הם לא ייכנסו. אוקיי, כל התדירויות בעצם נוצר לי במרחב התדר, במרחב FX, FY, יש לי סירק, כל מה שבפנים עובר, כל מה שבחוץ לא עובר, ואז ב-G לא יהיה. אז אני לוקח את התדירויות של G, FX, בוא נגיד אני מצייר בכחול את כל התדירויות שמרכיבות את הדמות המושלמת, אבל מתוכם אני לוקח רק את התדירויות השחורות, ואלה התדירויות שנכנסות ל-I. אם נעשה חישוב, נראה שאם המפתח הוא נגיד 1 סנטימטר, הלמדה שלי הוא בערך 1 מיקרון, או 10 במינוס 4 סנטימטר נגיד, וה-Z-I שלי, המרחק להדשה, הוא 10 סנטימטר, אז רואים שהרזולוציה הכי גבוהה שאפשר לקבל, F0 נקרא לזה, זה 100 סייקלס למילימטר. זה התדירות הכי גבוהה שתצליח להיכנס עדיין לתוך האישון שלי. תדירויות יותר גבוהות, אם יש לי 200 סייקלס למילימטר, אם יש לי איזשהם שינויים יותר גדולים מזה בדמות, הם לא ייכנסו. אני מסתכל לראות מה התדר, ה-F0, בריבוע הכי גבוה. אוקיי, איך אני עושה את זה? אני עושה את זה ככה. אני עושה F0 בריבוע חלקי אומגה חלקי למדה ZI שווה 1. זה מה שאני עושה. ככה אני מוצא את ה-F0. בסדר? אוקיי, אז זה בעצם סיכום של מה שדיברנו על אור קוהרנטי. אבל הצגתי את זה בצורה של הקונבולוציה עם ה-ATF. אוקיי, זה ה-ATF. ה-ATF זה ה-H הזה. והסברתי איך ה-ATF הזה משפיע ואיך הוא נראה. בואו נדבר עכשיו מה קורה באור לא קוהרנטי. אותי, בתנאי שרשמת נראה לי זה F0 בלי הריבוע.
נכון, כי יש שם שורש, אתה צודק. אז כאשר אנחנו מאירים אובייקט באור לא קוהרנטי, אין קשר בין הפאזות, בין נקודות שונות שמגיעות מהאובייקט. הפאזות לא מתחברות לי. אני לא מחשב את האמפליטודה ביציאה, אני מחשב את העוצמה ביציאה. את העוצמה כפונקציה של U ו-V. זה מה שאני מחשב. אני עדיין יכול לקבל הדמיה, יש יופי של הדמיה שעושים. עכשיו המצלמה הזאת עושה הדמיה לי, כל האור שפה לא קוהרנטי בשום צורה. ועדיין אני מקבל הדמיה. העניין הוא שצריך למצע על הזמן כדי להעיף את הפאזה שמתנדנת. זאת אומרת שאני לוקח את UI, שהוא פונקציה של U ו-V, ושל T בעצם, ואני עושה מיצוע, ואני עושה ערך מוחלט בריבוע, ואני עושה מיצוע בזמן. אז אני עושה את כל זה, אני עושה מיצוע. זה, וזה למה ש-I, I, כפונקציה של U ו-V. אז אנחנו יכולים לחשב את זה. אם אני רוצה לעשות פה ערך מוחלט בריבוע, זה כמו להכפיל אותו בהופכי שלו, ואני יודע למה UI שווה. כן, זה בעצם נכון. אני יודע למה UI שווה, אז אני יכול להציב את הכל. אז זה קצת ארוך, זה קצת מעיק, אבל בואו נעשה את זה. אז אני רוצה לעשות ערך מוחלט בריבוע ל-UI, ואני יודע למה UI שווה מהשיעור הקודם. זה צריך לעשות אינטגרל על H כפול UG. ואז אני צריך לקחת פעם אחת H, פעם אחת H conjugate, כדי לקבל ערך מוחלט בריבוע, ולעשות פעם I אינטגרל. יאללה, נעשה את הכל. אז נקרא לזה dxi 1, d, eta 1. אינטגרל על dxi 2. d את השתיים, ואז אני עושה פעם אחת אימפולס ריספונס של u פחות קסא אחד, v פחות את האחד, h קונג'וגייט, כי זה ערך מוחלט בריבוע, u פחות קסא שתיים, v פחות את השתיים, כפול, עכשיו צריך להיות UG, אבל אני רוצה לעשות ממוצע. את הממוצע אני יכול להכניס לתוך הערך המוחלט, כי אלה, זה ממוצע על הזמן, והאינטגרציה היא אינטגרציה על המרחב, אז מותר לי לעשות את זה. אז זה כפול הממוצע של UG, קסא 1, את ה-1, באיזשהו זמן פחות או 1, UG conjugate, psi 2, eta 2, t פחות או 2. כי האור שמגיע מנקודה אחת והאור שמגיע מנקודה שנייה עובר גם זמן שונה, עובר גם tau 1 שונה ותau 2 שונה, אז אני צריך להתחשב בזה, למרות שבסוף אני אעיף את זה עוד שנייה, אתם תראו. למה אני אעיף את זה? כי אנחנו אומרים שנקודה הופכת לנקודה, אז נגיד כל האור שמגיע לנקודה שמייצגת את פה את הכתם הלבן בקרחת שלי, כל האור שמגיע לשם מגיע רק מהאזור הקטן של הקרחת שלי, והאזור הזה הוא יחסית באותו זמן, אז בגלל זה אני יכול להעיף את הטאוים השונים, בדיוק מאותה סיבה שקודם העפתי את הפאזות השונות. אז זה ההבדל בין טאו 1 לטאו 2 הוא קטן, אז כל מה שנשאר לי זה רק T. אז אני יכול לקרוא לזה, זה שווה לאינטגרל כפול על דיקסה 1, דיאטה 1, אינטגרל כפול על דיקסה 2, דיאטה 2, h u פחות קסה 1, אתה, v פחות אתה 1,
H conjugate U פחות קסאי 2, לא יודע למה אני חוזר על זה, V פחות אתא 2, כפול, אני אקרא לזה JG. אני עושה ממוצע על הזמן, כי אני רוצה שהפאזות השונות לא יתאבכו לי בצורה בונה או הורסת, אז אני עושה ממוצע על פני סייקל שלם. אבל הכל אני מכניס לתוך איזשהו JG. זה שאלה, הסייקל השלם זה מן הסתם שכל התדרים השונים מתאבכים גם בונה גם הורס ואני עושה ממוצע של הכל. ואז אני רואה מה אני מקבל. אנחנו ממש רק עושים פה טעימה מאופטיקה, אופטיקה לא קוהרנטית. אוקיי? אתם לא הופכים להיות מאוד מומחים בזה, אתם תבינו בערך איך זה עובד, אני מקווה. אם האור קוהרנטי, אז כל הפאזות במישור הדמות מתנדדות ביחד. הם כולם באותו אומיגה. אז ההבדל היחיד שקובע האם בנקודה מסוימת תהיה לי התאבכות בונה או הורסת, זה הפרש המרחקים עד הנקודה. אם לעומת זאת האור הוא לא קוהרנטי, אז הם לא מתנדדים ביחד. ואז בנקודה מסוימת, למרות שהפרש המרחקים קבוע, יכול להיות לי בחלק מהזמן התאבכות בונה וחלק מהזמן התאבכות הורסת, ומה שאני מודד זה את הממוצע של כל זה. בשביל זה אני צריך את הממוצע על הזמן. מה שאנחנו נניח עכשיו, זה שהאור הוא לגמרי לא קוהרנטי. ואם האור הוא לגמרי לא קוהרנטי, אין שום קשר בין שתי נקודות במישור הדמות. אין שום קשר פאזה במישור הדמות, בין שתי נקודות. למעט הפרשים שהם קטנים מאורך הגל, אבל הם גם ככה נמצאים מתחת לגבול הרזולוציה שלה. ובמצבים כאלה, אני יכול להגיד שה-JG שלי, הממוצע על UG, UG conjugate, שווה לקפה כפול I, G, קסאי 1, אתא 1, פונקציה דלתא של קסאי 1 פחות קסאי 2, אתא 1 פחות אתא 2. כלומר, אני מקבל בעצם שהקשר בין נקודות שונות הוא פונקציה דלתא. וזה אומר שקסאי 1 צריך להיות שווה לקסאי 2. זה אומר בעצם שכשאני מבצע את האינטגרל הכפול הזה, האינטגרל הכפול הזה כדי לקבל את הערך המוחלט בריבוע, כל התררם הזה שעשיתי עכשיו היה רק כדי להסביר למה שכשאני עושה את האינטגרל הזה, אני בעצם לוקח קאפה, איזשהו מקדם. אני בעצם לוקח את איזשהו מקדם, לא משנה. אני אומר ש-UG הוא איזשהו מקדם, סתם משהו, סתם מקדם. זה אומר שזה פרופורציונלי ל... קודם לכתוב פרופורציונלי ל, אני מכפיל במקדם. זה אומר בעצם, כל הסיפור הזה שעשיתי עכשיו, אוקיי? תקשיבו טוב, כל הסיפור הזה עכשיו הוא בא בעצם לתרץ את העובדה הבאה, שאם אני אכתוב אותה, אתם תגידו, אוקיי, זה ברור שזה ככה. בעצם, כשאני מסתכל על אור לא קוהרנטי, אני מסתכל על II, על העוצמה באימג', זה שווה לאיזשהו מקדם כפול, אני לוקח את את האימפולס ריספונד פונקשן, ואני עושה לזה בריבוע,
כפול ה-IG שלי. אוקיי, זה החלק החשוב בעצם. זאת אומרת שאני יכול לקחת פה, אני מקבל איזשהו ערך מוחלט של H בריבוע, כי זה H כפול ה-H conjugate, ואני רק כאשר קסאי 1 שווה לקסאי 2 ואתא 1 שווה לאתא 2 אני לוקח, אז אני מקבל H בריבוע, והדבר הזה הוא בסך הכל ה-I, ה-image, ה-intensity של ה-image בעצם, אוקיי? אז מקבלים, מה שמקבלים זה את הנוסחה הזאת. ועכשיו יש לנו פה גם כן קונבולוציה, כלומר לכל הדבר הזה אני יכול להסתכל עליו כקונבולוציה, במקום קודם עשיתי קונבולוציה של ה... כן, זה מקדם כבוד, במקום להסתכל על קונבולוציה של האמפליטודה, עכשיו הייתי קונבולוציה של העוצמה. ואז אני יכול להסתכל על G, אני אעשה את זה בשחור. GG כפונקציה של FX, FY, שווה, עוד פעם אני עושה אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, אני עושה טרנספורם פוריה ל-IG, U ו-V. אוקיי. וכשאני מחלק את זה בנרמול, לא מעניין, אני אכתוב את הנרמול, IG. ואז אני יכול לכתוב אותו הדבר גם ל-GI, כפונקציה של FX ו-FY. ואני יכול לדבר על ה-H. עכשיו אני צריך לקחת טרנספורם פוריה של הדבר הזה. אני רוצה לקחת טרנספורם פוריה של זה. של H ערך מוחלט בריבוע, של H כפול ה-H conjugate. זה מה שאני רוצה לעשות. זאת אומרת שאני אקרא לזה ה-H הזה, שווה לאינטגרל על H, U, V, ערך מוחלט בריבוע, אקספוננט מינוס שני פאי, I, F, X, U, F, I, V, D, U, U, חלקי הנרמול כמובן. אוקיי. כלומר, אני מנרמל בעצם בסך האנרגיה. ובעצם, לזה קוראים ה-OTF. אם אני רוצה לדעת מה קורה באופטיקה קוהרנטית, אני משתמש בזה. אם אני רוצה לדעת מה קורה באופטיקה לא קוהרנטית, באור לא קוהרנטי, אני משתמש בזה. ה-G, G שלי, סליחה, ה-GI שלי, כפונקציה FX, FY, שווה בעצם ל-OTF, כפול התדירויות הגיאומטריות. איכשהו אפילו דרך הריבועים האלה אני מרגיש הלם מכם, מרגיש שכולכם בהלם. מוטי, אפשר יש שאלה? ברור. דיברנו פה על מקרים שבו האור קוהרנטי או לא קוהרנטי בכלל. מה אם יש לו מרחק קוהרנטיות שהוא סדר גודל של המערכת שלנו, של רזולוציה במערכת? אם המרחק קוהרנטיות
הוא סדר גודל של הרזולוציה, אז כן, החיים מסתבכים. אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו. כמו שאמרתי, אני רק מזכיר לכם מה קורה, אבל אתה יכול לנחש מה קורה. מספיק שהמרחק קוהרנטיות שלי קצת יותר גדול מהרזולוציה, וזה יהיה בסדר, כן? אני הרי צריך שנקודות שונות, לא מעניין אותי אם נקודות שונות כן נמצאות, אני צריך שבתוך אותה נקודה הכל יהיה קוהרנטי, כי שם האור מצטרף. איזה אינטגרל פה? האינטגרל של מה שאתם רואים? זה טרנספורם פוריה. אוקיי? מתי? בסדר, אבל טרנספורם פוריה עושים על הכל. מתי, מה בעצם יצא ההבדל בין ה-OTF ל-ITF? עכשיו אנחנו נדבר על כמה זמן יש לי? אוי, איך הזמן בורח. בואו נדבר שנייה אחת על, על מה ההבדלים בעצם, ויכול להיות שאני לא אספיק להראות לכם את הדוגמה היום, כי רציתי להראות לכם דוגמה, ומדוגמה מבינים את זה. יש איזו דוגמה שעושים, ואז אחרי זה מבינים, אבל אני לא יודע אם אני אספיק. בואו נדבר שנייה אחת על התכונות, למה ה-H שווה. שימו לב שה-H של ה-ATF, זה אינטגרל של U ו-V. בעצם, למה ה-H שווה? בואו נכתוב את זה. ה-OTF שלי, שווה בעצם לטרנספורם פוריה הרי של H, אוקיי? חלקי סך כל העוצמה. אוקיי? זה שווה לאינטגרל, אני מעיף את הנרמול, נמאס לי ממנו, בעצם יש לי פה טרנספורם פוריה של H בריבוע. זה אומר שאני עושה טרנספורם פוריה של מכפלה של H, נכון? של H, אני עושה טרנספורם פוריה בעצם של H כפול H conjugate. במקום טרנספורם פוריה של H כפול H conjugate, אני יכול לעשות טרנספורם פוריה של H, קונבולוציה עם טרנספורם פוריה של H conjugate, נכון? זה שווה לטרנספורם פוריה של H, קונבולוציה עם טרנספורם פוריה של H conjugate. אוקיי, וזה אני יודע למה שווה. זה שווה ל-ATF שלי, נכון? וזה שווה ל-ATF conjugate. אז זה שווה בעצם, אני אעשה את הקונבולוציה של H, P tag, Q tag, כפול H conjugate, P tag פחות Fx, Q tag פחות Fy, dp tag, dq tag, כמובן חלקי כל העוצמה. ואני אעשה מעבר משתנים ש-p שווה ל-p tag פחות fx חלקי 2, ו-q שווה ל-q tag פחות fy חלקי 2, רק כדי שזה יהיה סימטרי, וזה נותן לנו שזה שווה לאינטגרל כפול של h ועוד px חלקי 2. שנייה. מה קורה? אינטגרל כפול ש-h של p ועוד fx חלקי 2 פסיק q ועוד fy חלקי 2 h conjugate p פחות fx חלקי 2 q פחות fy חלקי 2 d p q. מה זה האינטגרל הזה? האינטגרל הזה אומר בעצם ש-h בנקודה fx ו-fy זה, אני לוקח את ה-h, במקום להגיד h, אני אקרא לזה OTF ו-ATF, אחרת אנחנו לא נגמור פה. אז ה-OTF בנקודה fx ו-fy זה בסך הכל, בואו נגיד שה-h
נראה ככה, אז ה-OTF בנקודה הזאת זה לקחת את ה-H הזה, ולהכפיל אותו ב-H הזה, ולעשות אינטגרל חפיפה, ולקחת את כל האזור הזה. זה מה שאני עושה. כשאני מסיט את זה ב-FX ו-FY. ובעצם ה-OTF שלי, זה כל פעם להסיט את זה במקום אחר. זה מה שאני עושה פה בעצם. ואני מחלק את זה בסך כל העוצמה. ואם אני מחלק את זה בסך כל העוצמה, אז ברור שכאשר הם FX שווה ל-0 ו-FY שווה ל-0, אז הם נמצאים בדיוק אחד על השני, אני מקבל פה את סך כל העוצמה. וזה אומר ש-H, ה-OTF של 0-0, שווה 1. לא רק שהוא שווה 1, אלא גם כל נקודה אחרת תמיד תהיה קטנה מ-1. כלומר, אני יכול לכתוב פה את התנאים, אני יכול לכתוב פה ש... 0-0 שווה 1, וה-OTF של FX, FY, של מינוס FX, מינוס FY שווה בדיוק לקונג'וגייט של FX, FY, ואם אני מסתכל על הערך המוחלט של ה-OTF, בנקודה FX, FY, זה תמיד קטן מה-OTF ב-0-0, שזה שווה ל-1. אותי, אתה יכול לחזור על ההסבר עם הציורים עם הריבועים בשקופית הקודמת? H זה ה-ATF. זה בעצם הצורה של האישון שלנו, זוכרים? זה הטרנספורם פוריה של האימפולס ריספונס פונקשן, והאימפולס ריספונס פונקשן הוא טרנספורם פוריה של של צורת האישון. אז טרנספורם פוריה של טרנספורם פוריה זה פשוט צורת האישון. אז H עד כדי קבועים, H זה בעצם צורת האישון. ואם צורת האישון שלי למשל היא עיגול, אז H שווה לזה. אנחנו ראינו שה-OTF זה לקחת, זה לעשות קונבולוציה בנקודה FXFY, בואו נחזור אחורה במקום שאני אכתוב את זה עכשיו, H בנקודה FXFY, זה בסך הכל לקחת את ה-H הזה, שהוא מוסט בכיוון חצי FX וחצי FY, כפול H נוסף שמוסט במינוס FX ומינוס FY, ולעשות ביניהם אינטגרל על כל השטח. וזה אומר שאם ה-H שלי נראה ככה, אז בנקודה FX, FY, אני מסית למה זה שווה, הנה הנקודה FX, FY, אני מצייר פה את העיגול הזה, סליחה, לא יצא לי טוב, אני אעשה את הנקודה הזאת יותר קרובה, הנקודה הזאת זה FX, FY, זה מינוס FY וזה מינוס FX, אז יש לי פה את הנקודה הזאת, יש לי פה עיגול הזה, יש לי פה עיגול הזה, וה-H שלי בנקודה הזאת שווה פשוט לאינטגרל החפיפה ביניהם. זה ה-H שלי בנקודה הזאת. אם אני רוצה לדעת למה ה-H בנקודה 0-0, זה אומר שהם שניהם נמצאים על ה-0. זה בעצם שני עיגולים אחד על השני, ואז אינטגרל החפיפה הוא כל העיגול. אתה אומר בעצם שהפעולה שעשינו זה למצוא את החפיפה ביניהם? כן. הבנתי. זה ה-OTF שלי. שמה המטרה של הפעולה הזאת? כאילו, מה המשמעות של החפיפה ביניהם? זה נותן לי את ה-OTF, למה שווה ה-OTF בנקודה FXFY. זה מה שאני צריך בשביל לעשות אחר כך, אם יש לי את הפונקציה הזאת, איך נראה ה-OTF כפונקציה של FXFY, אז אני יודע לחשב את ה... בואי נסתכל על זה פה. אני יודע לחשב למה שווה טרנספורם פוריה של הדמות שלי ביציאה באור לא קוהרנטי. אוקיי. ואם אני יודע את הטרנספורם פוריה, אני יודע לעשות אינברס טרנספורם פוריה, ואני יודע לקבל את המוצא שלי. מה שהייתי רוצה לעשות עכשיו, זה דוגמה. אממה, נגמר לנו הזמן, נכון?
אני אעשה את זה, זה באמת עמוד אחד, ואנחנו כבר כמעט שם. בואו נגיד שה... בואו נגיד שפונקציית האישון שלי היא פונקציה מרובעת. אוקיי? סליחה. אוקיי. אני רק רציתי להגיד עוד נקודה, לפני שאני נותן לכם את הדוגמה, שימו לב שאם ה-H שלי, למשל, הוא פונקציה מרובעת בין פלוס F0 למינוס F0, ה-OTF שלי שווה ל... משולש משני F0 למינוס שני F0. אוקיי, ואתם רואים את זה? למה זה נכון? תחשבו על זה קצת. בואו נעשה דוגמה. זה בסך הכל הקונבולוציה של מרובע עם מרובע. קונבולוציה של מרובע מרובע, הם מקבלים את זה. טוב, אני אניח שהבנתם, אני אעבור הלאה. אוקיי, דוגמה. בואו נדגים את המצב הזה. ניקח איתנו שתי שקופיות, שני עצמים. עצם אחד, נקרא לו TA, כפונקציה של קסאי ואתה, נראה ככה. קוסינוס, שני פאי, F, קסאי. זאת אומרת, יש לנו איזשהו קוסינוס, זה ממש תדר אחד, זה לא מפתיע, כי דיברנו בסוף השיעור הקודם, שבאמת אנחנו משתמשים בתדרים כדי לנתח מערכות, אז נוח לקחת תדר בודד ולראות איך הוא מתנהל. זה עצם A. עכשיו עצם B, שאני רוצה להשוות אליו, נקרא לו TB, כפונקציה של קסאי ואתה, הוא שווה לערך המוחלט של קוסינוס שני פאי F סי. כלומר, אם זה נראה כמו קוסינוס, זה נראה רק כמו החלק הממשי של הקוסינוס. בשני המקרים, שימו לב, הדמות שאני מקבל, כי ההבדל פה הוא רק בפאזה, פלוס ומינוס זה רק הבדל פאזה, אז בשני המקרים הדמות היא זהה. בשני המקרים, הדמות שאני מקבלת, שאני מקבל, טאו כפונקציה של קסאי ואתה, כתוב לי פה בנקבה פשוט, שווה לקוסינוס בריבוע, שני פאי, F, קסאי. בשני המקרים, הדמות היא אותה דמות, אבל העצם שונה. ועכשיו בואו נבדוק מה קורה כשאני מאיר אחד, ההבדל היחיד הוא בפאזה. בעצמים האלה. ההבדל היחיד הוא בפאזה. בואו נראה מה קורה כשאני מאיר באור קוהרנטי, ומה קורה כשאני מאיר באור לא קוהרנטי. ואנחנו נניח שה-F שלי, התדר הזה של הקוסינוס, הוא גדול מ-F0 חלקי 2, אבל קטן מ-F0. אוקיי. מה יקרה לאובייקט A? במקרה הקוהרנטי. אוקיי, במקרה הקוהרנטי אני יכול מיד לראות מה, אני אפילו לא צריך לחשב, אני יכול פשוט לצייר את זה. אני מצייר את התדרים השונים. אז זה איזשהו, זה ה-F0 שלי, זה המינוס F0 שלי. מה?
מי מנורמל? ה-ATF... לא, רק ה-OTF. ה-ATF יכול להיות מה שאנחנו רוצים, אבל במקרה שלנו אנחנו בוחרים ATF מרובע מ... F0 עד מינוס F0. אלה התדרים שעוברים. זה ככה נראה האישון שלי. פונקציית האישון. כל התדרים שקטנים מ-F0 עוברים, כל התדרים שלא קטנים מ-F0, סליחה, כל התדרים שגדולים מ-F0 נעלמים, וכל התדרים שקטנים מ-F0 עוברים. זה הכל. אז עכשיו יש לי פה, בשביל לעשות קוסינוס, יש לי פה שני תדרים, נכון? אחד ב-F גג ואחד במינוס F גג, וזה נמצא איפשהו פה. ה-H שלי הוא פשוט, אני אצייר אותו בצהוב, הוא פשוט הדבר הזה. אוקיי. אז אני רוצה לדעת למה שווה, עכשיו, אני, כמובן מה שאני רוצה לדעת זה את העוצמה ביציאה, אז אני לא סתם אקח את ה-H עכשיו, זה ה-H שלי, וזה ה... באדום, זה ה-G, G. עכשיו אני צריך להכפיל אותם בשביל לקבל את ה-GI, נכון? אבל אני לא סתם אכפיל אותם בשביל לקבל את ה-GI, אני אחר כך רוצה גם... אני רוצה לקבל את GI בריבוע, אני רוצה GI ערך מוחלט בריבוע, כי אני רוצה לדעת למה שווה העוצמה. ואני רוצה לכתוב את זה בטרנספורם פוריה, רק בשביל הנוחות, כדי שאני אוכל להשוות ביניהם, אז אני אעשה את זה, אז אני כותב למה שווה הטרנספורם פוריה של I, שזה פשוט שווה ל-GG H, קונבולוציה עם GG H, אז אתם יכולים לראות שאם זה F0, וזה שני F0, וזה F0, מינוס, וזה מינוס שני F0, אז מה שאני מקבל פה, זה פשוט את זה, ואת זה, וזה בגובה רבע, בגובה גם רבע. אוקיי, ופה אני מקבל בגובה חצי. כי אני בעצם עושה קונבולוציה של זה עם עצמו, כשאני עושה בשביל לדעת איך נראה הטרנספורם פוריה של העוצמה ביציאה. ואני דילגתי פה על שלב, אבל אתם יכולים לדמיין. אני עדיין במצב הקוהרנטי, עדיין בקוהרנטי, אבל גם בקוהרנטי אני רוצה לדעת למה שווה העוצמה, כי זה מה שאני מודד. אוקיי, יאללה, אני אראה לכם את השלב שדילגתי עליו, אוקיי? GI שווה ל-GG כפול H, אוקיי? ואני רוצה לדעת טרנספורם פוריה של GI שווה ל-UI, ואני רוצה לדעת למה שווה I, שזה שווה ל-UI כפול UI קונג'וגייט, שזה שווה לטרנספורם פוריה של GI כפול הטרנספורם פוריה של GI קונג'וגייט, ואני רוצה לדעת למה שווה הטרנספורם פוריה של I, כי אני מצייר את, אני מצייר את התדרים. אז אני עכשיו עושה טרנספורם פוריה של I, ואז אני מקבל פה בעצם טרנספורם פוריה כפול טרנספורם פוריה, זה נותן לי קונבולוציה, אז אני מקבל פה בסך הכל GG כפול H, קונבולוציה עם GG כפול H. בסדר? כולם מרוצים? זה במקרה הקוהרנטי. כן, זאת שאלה טובה. בואו נראה מה קורה בלא קוהרנטי. בלא קוהרנטי, בלא קוהרנטי יהיה לי הרבה יותר קל משום מה, כי אני גם מתחיל עם פה F0, פה שני F0, פה F0. אוקיי. אבל עכשיו אני צריך לעשות בלא קוהרנטי, אני צריך לקחת את ה-IG,
כלומר, אני צריך לעשות, אני קודם כל עושה טרנספורם פוריה ל-I, אני עושה טרנספורם פוריה ל-UG כפול UG קונג'וגייט. אז אני עושה עוד פעם טרנספורם פוריה של מכפלה. זה, אני עושה פה טרנספורם פוריה של מכפלה. טרנספורם פוריה של מכפלה זה קונבולוציה. אז אני, בואו נעשה את זה בשלבים, כי ראיתי שעדיף אם אני עושה את זה בשלבים, זה לוקח פחות זמן. אז אם זה ה-GG, אני צריך לעשות לזה קונבולוציה עם עצמו, כדי לקבל את ה-IG, קונבולוציה עם עצמו נותן לי את הדבר הזה, פה אני מקבל את זה ופה אני מקבל שניים אלה, נכון? זה קונבולוציה עם עצמו, שזה גובה חצי וזה גובה רבע וזה רבע. עשיתי קונבולוציה, אז ככה נראה I, ככה נראה בעצם ה-GG שלי בלא קוהרנטי, חבל שאני משתמש באותם משתנים, אבל לא משנה. למה שווה ה-H, ה-OTF? ה-OTF, סליחה, ה-OTF זה הקונבולוציה של ה-H, אז הוא נראה ככה, נכון? ככה נראה ה-OTF, ואז אני צריך להכפיל בשביל לקבל את ה-IG, אני פשוט צריך לעשות H, הטרנספורם פוריה של ה-IG, פשוט H כפול GG, אז אני מקבל פה משהו שהוא, זה עדיין חצי, כי הגודל פה הוא אחד, אבל פה אני אקבל, סליחה, שהתדירויות האלה הם כבר לא יהיו בגודל רבע, הם יהיו בגודל קטן יותר מרבע. כלומר, התדירויות הגבוהות שעוברות במערכת לא קוהרנטית, למרות שהן עוברות באישון, למרות שהן מצליחות לעבור באישון, העוצמה שלהן קטנה. ואילו פה, כל עוד התדר עבר באישון, הוא נשאר באותה עוצמה בדיוק. ובאמת אני מקבל פה גודל רבע בסוף. אז פה למשל אני קיבלתי דמות מושלמת, כי כל התדירויות עברו ועברו בעוצמה הנכונה שלהם. פה חלק מהעוצמה ירדה, ואז התדירות שאני אקבל בסוף, אני באמת אקבל את הקוסינוס, אבל אני אקבל את הקוסינוס הזה על איזשהו בייס. אז בקוהרנטי, כל התדרים עברו בעוצמה הנכונה שלהם, ובלא קוהרנטי אנחנו איבדנו חלק. אנחנו רואים שבלא קוהרנטי, הרזולוציה בעצם בסוג מסוים ירדה, כי התדירויות הגבוהות, למרות שהן עדיין נכנסות לאישון, אני לא מקבל את כל העוצמה מהן, אני מאבד חלק מהעוצמה, כי אין לי בנייה קוהרנטית. אוקיי, מה קורה? משום מה נעלם לי פה. מה קורה ל-B? מה קורה לאובייקט B? אני אצייר אותו בירוק, על הגרפים האלה. אובייקט B בקוהרנטי מוסיף לי תדרים שהם כפולות של F. איפה נמצאים התדרים האלה? פה. נכון? מסכימים איתי? זה מוסיף לי תדרים שהם כפולות של ה-F. אני צריך תגובה. מסכימים? כלומר, התדרים האלה לא ייכנסו בכלל. וביציאה, למה? כי תעשו טור פוריה לערך מוחלט של קוסינוס, שני פאי אף. ערך מוחלט של קוסינוס זה בעצם קוסינוס בריבוע. עושים לזה טרנספורם פוריה, מקבלים
תדרים שהם כפולות של ה-F גג, אוקיי? מן הסתם אני מקבל תדרים שהם כפולות של זה. אז אלה תדרים שבקוהרנטי לא ייכנסו. אבל עכשיו, אם אני אקח את זה, עכשיו יש לי פה גם את הכחול, כן, הירוק יש לו גם את זה וגם את זה, זה לא רק, זה גם, גם ה-F וגם ה-2F, זה לא רק ה-2F. אבל עכשיו אם אני אעשה לזה, קונבולוציה, אני אקבל פה עוד תדרים. אקבל גם את, סליחה. אני אקבל גם את אלה, אבל גם אני אקבל פה את התדרים האלה, יופיעו לי פה עוד תדרים. ואז פה יופיעו לי באמת עוד תדרים. שזה מעניין. כי זה אומר שבמקרה הקוהרנטי, אני לא מבדיל בין שני העצמים האלה. ובמקרה הלא קוהרנטי, יש לי הבדל בין שני העצמים האלה. ולמה זה כל כך מעניין? כי ההבדל בין שני העצמים האלה היה רק בפאזה. ואם הייתי אומר לכם לנחש מראש, אוקיי, יש לי פה שני עצמים שההבדל ביניהם בפאזה, איזה מערכת תצליח לזהות ביניהם? המערכת הקוהרנטית או המערכת לא קוהרנטית? אני בטוח שרובכם הייתם מנחשים שהמערכת הקוהרנטית תצליח, כי המערכת הקוהרנטית רגישה לפאזה. אבל הנה, דווקא ההפך. דווקא המערכת הלא קוהרנטית מסוגלת להבדיל בין שני העצמים האלה, שכל ההבדל ביניהם הוא בפאזה, ואילו המערכת הקוהרנטית לא מבדילה ביניהם. אז אוקיי, מהדוגמה הזאת, אני מודה שקצת רצתי בסוף, אני מודה שהחלק השני של השיעור, כשדיברתי על מה זה קוהרנטי ומה זה לא קוהרנטי, מה זה OTF, מה זה ATF, אז אתם... הייתי קצת יותר מהיר. קודם כל זה באמת נגיעה באופטיקה לא קוהרנטית, ומה זה אומר אופטיקה לא קוהרנטית. כל הסיפור הזה של קוהרנטיות ואי-קוהרנטיות הוא לא בוליאני, אלא יכול להיות משהו שהוא חלקית או מרחק קוהרנטית מסוים, אז כל זה, אז זה עולם שלם, ואם אתם תתעסקו במערכת שהקוהרנטיות בה משחקת תפקיד, אתם תצטרכו ללמוד את זה, ויש ספרים על הנושא, אבל לפחות נתתי לכם טיפה על הנושא, ואתם קצת מכירים את זה, ותחזרו על זה קצת ותבינו את זה. אני זוכר שכשאני למדתי את זה פעם ראשונה, אני לא הבנתי את זה, למען האמת, אני זוכר שכשלימדתי את זה פעם ראשונה, עדיין לא הבנתי את זה. עכשיו אני יכול להגיד שאני פחות או יותר מבין את זה. אז זה לא נורא אם זה קצת מבלבל, זה קורה, אבל חשוב להבין שמערכת קוהרנטית ולא קוהרנטית מתנהגות בצורה קצת שונה, וזה לא תמיד אינטואיטיבי איזה מערכת נכון להשתמש לאיזו בעיה. לפעמים דווקא מה שנראה לכם אינטואיטיבי, אבל לזה אני בטח אשתמש במערכת קוהרנטית, זה עדיף, פתאום דווקא מערכת לא קוהרנטית עדיפה ולהפך. אז זה בעצם הפואנטה של הסיפור הזה, ותעברו על זה קצת ותראו את זה. אם צריך, אני גם יכול לעבור איתכם על זה, אולי לעשות על זה חזרה שיעור הבא קצת, אחרי שזה קצת ישקע. אז זה הסוף של השיעור הזה. אנחנו, שיעור הבא, אנחנו נתחיל, אני אעשה קצת חזרה על מה שדיברתי פה, קצת על ה-OTF וה-ATF, אני אדבר על זה קצת, וגם כן אנחנו נתחיל לדבר על התקנים שונים, ויהיה יותר מעניין, אני מקווה, כשנדבר על הולוגרמות. גם כן, הולוגרמות זה תמיד כן. אז זהו, שאלות? אוקיי, אז תהנו לכם. אני חושב להגיד, באמת לא קשור לשיעור. לא קשור, קשור לדברים טכניים. בעיקרון אני זוכרת בשיעור בלייזרים, אמרת שיכול להיות שבסוף הסמסטר תיקח שיעורים משם וזה, אז דיברנו על זה בקבוצה עם כל האנשים של אופטיקה, ומסתבר שהרבה מהאנשים נמצאים בהרצאה הזאת, ולא שייכים בכלל למבוא ללייזרים. אז יש להם כל מיני חפיפות וכאלה. אם אני אעשה, אם אני אקח שיעורים, כרגע האמת, נראה לי שיש לי עוד 6 הרצאות, אני לא רואה סיבה שלא נספיק, אנחנו מתקדמים יפה. אם אני כן אקח הרצאות מלייזרים, זה יהיה בשביל החומר של האופטיקה הטרנספורמטיבית, שזה חומר שלא יהיה במבחן בכל מקרה. אוקיי, סבבה. אז זה סוג של השערה. בסדר? אחלה, תודה. אוקיי.
בבקשה. עוד שאלות? יאללה, אז תהנו לכם. ביי ביי.